בעזרת השם, נראה, תורה סמך זין חלק שני, התורה נקראת בראשית לעיני כל ישראל. בראשית המילה הראשונה של התורה, לעיני כל ישראל, השלוש מילים האחרונות של התורה. אז רבנו אומר שזה החיבור של התורה, תחילת התורה עם סופה. אומר רבנו שבמזרח חמה זורחת ובמערב שוקעת. נמצא שמערב הוא שקיעת האור. וכל זה על ידי בחינת הבכי, שעל ידו מסתלק המאור עיניים, ולכן מערב זה ראשי תיבות, רחל מבכה על בניה. כי שכינה במערב, והשכינה בוכה ומייללת כביכול על ישראל, מבחינת רחל מבכה על בניה, מענה להינחם על בניה כיננו, שהיא בוכה על צרת ישראל המפוזרים, ואינם על מקומה, ועל כן שקיעת האור במערב, כי על ידי הבחייה מסתלק מאור העיניים. וזו הבחינה שהשכינה נמצאת בכותל המערבי. אז דווקא במערב, לכן זה נקרא הכותל המערבי, שם השכינה נמצאת, ושם במערב, בכותל המערבי, רחל מבכה על בניה. השכינה נמצאת בכותל המערבי ובוכה, היא בוכה לגלות. ויש מורה אור והוא מורה אש, והם זה לעומת זה. זה לעומת זה עשה אלוקים. המעורה אור לעומת המעורה אש, וכשיש כוח למעורה אור, אזי נכנעים מעורה אש, וכן להפך, חס ושלום. כשנכנעים ונסתלקים מעורה אור, אזי מתגברים מעורה אש, וזה בחינת חורבן בית המקדש, שכתוב במגילת איכה, שכתב את זה ירמיהו הנביא, בתור קינה על חורבן בית המקדש, וכתב ירמיהו הנביא, ממרום שלח אש בעצמותיי, כי נתגברו מעורה אש על ידי שנסתלקו מעורה אור, ועל ידי זה היה החורבן ושריפה של בית המקדש, על ידי ההתגברות של המורה אש. וכל זה בחינת העלמה, שנתעלם היופי והפאר של כל העולם כולו, כי יש צדיק שהוא היופי והפאר והחטא של כל העולם כולו. שזה מה שכתוב, ויהי יוסף יפה תואר ויפה מראה. מבחינת יפה נוף משוש כל הארץ. כי זה הצדיק האמיתי שהוא בחינת יוסף, הוא ההידור והיופי של כל העולם. וכשזה היופי והפאר נתגלה בעולם, דהיינו כשזה הצדיק שהוא היופי של כל העולם, נתפרסם ונתגדל בעולם, אזי נפתחים העיניים של כל העולם. וכל מי שנכלל בכן האמת של זה הצדיק, דהיינו מתקשר ומתחבר עם הצדיק, על ידי זה נפקחים עיניו ויכול לראות. עד כאן ההתחלה של התורה, של תורה ס"ז, של רבנו מורה אור לעומת המורה אש. יסוד ראשון של הדבר זה להבין מה רבנו מתכוון במושגים האלה, מורה אור ומורה אש. מה המשמעות של המושגים האלה? רבנו אומר שמבריאת העולם, האדם בעולם הזה צריך חיות. האדם נמצא בעולם הזה, הוא צריך שדברים יסמכו אותו, יחזקו אותו, יעודדו אותו. אנחנו גם צריכים תענוגים, כי משם נבראנו, מעולם התענוגים נבראנו. לכן, אנחנו, כל עוד אנחנו בעולם הזה, אנחנו לעולם מחפשים. אדם מחפש. הקדוש ברוך הוא נטע בבריאה, שתי בחינות כלליות של צינורות של חיות. נכון שהצינורות האלה מתחלקות ומתפרטות להרבה מאוד פרטים, אבל בכלליות יש שני צינורות של חיות. אחד זה נקרא מעורי אור ואחד זה נקרא מעורי אש. זה שניהם אורות, שתיהם בחינת אורות, אורות של חיות, שאדם מקבל מזה חיות, אדם מקבל מזה שמחה, בשתי הבחינות האלה. אבל שתי הבחינות האלה, המורה אור והמורה אש, זה לעומת זה עשה האלוקים. המורה אור זה כשאנחנו זוכרים להתחבר עם הקדוש ברוך הוא. בשעה שאדם זוכר להתחבר עם הקדוש ברוך הוא, נראה בהמשך איך זוכרים להתחבר עם הקדוש ברוך הוא, על ידי התורה, המצוות, התפילה, התבודדות וכן הלאה, אז האדם מתחיל לקבל את החיות שלו מהצינור שנקרא מורה אור. אז זה בחינה אחת של חיות, ושמחה ואושר ותענוג שאדם יקבל בעולם הזה. אבל בשביל הבחירה, הקדוש ברוך הוא נתן עוד צינור אחד בבריאה. הצינור השני נקרא מורה אש. גם העולם הזה, על כל שלל פיתויו, גם מציע לנו חיות. אדם נמצא למשל לפעמים בלילה לבד, אין לו חיות, הוא יודע שהוא ילך למקום מסוים, הוא יכול לקבל משם חיות. יש שם עוגות קצפת, זה קונדטוריה שעובדת גם בלילה. אז ב-12 שקל הוא יכול להשיג שם עוגת קצפת מאוד משובחת. אז הוא מקבל חיות מהמקום הזה. אבל אומר רבנו, אבל יש הבדל מאוד מאוד גדול, מאוד מהותי, בין שני המאורות האלה. המאורי אור, הם בונים את האדם.
אין, וככל שאדם זוכה יותר להתחבר עם המעורי אור, כך הוא הולך ובונה את עצמו. כבר בונה את עצמו מבחינת הנפש, הולך ובונה את עצמו. לעומת זאת, המעורי אש, עניינם זה לשרוף את העולם. זה לשרוף את העולם. אבל אם הם היו, אם אדם היה אוכל עוגת קצפת ומיד היה מרגיש את השריפה של העולם, אז זה לא היה בחירה. לכן זה בהסתרה ובהעלמה. ומה הם מביאים את חורבן העולם, שזה חורבן בית המקדש. ומה זה, מה החורבן? את מה הם מחריבים בעצם? הם מחריבים את הנפש של האדם. לאט לאט. זה היצר הרע, שהוא הבעל הבית של המעורי אש, הוא עובד, עובד בחוכמה, כי הנחש היה ערום מכל חיית השדה. אבל צריך לדעת, כל פעם שאנחנו מקבלים ממנו, הנפש שלנו הולכת ובעצם נהרסת. זה הורס לנו את הנפש. המעורי אור בונה את הנפש. המעורי אש הולכים ומחריבים את הנפש של האדם. ועכשיו, כשאנחנו לפני הגאולה, אז ואנחנו מחכים, אנחנו כל רגע ורגע מחכים שיתגלה המעורי אור הכלליים של כל הבריאה. יש מעורי אור, יש בחינת אור אלוקי. המעורי אור זה אור אלוקי. יש בחינת אור אלוקי שברגע שהוא יתגלה, הוא מבטל את כל הרע של העולם. זה הגאולה. הוא יבטל את כל הרע של העולם. כי היצר הרע מפחד מהמעורי אור. צריך לדעת כלל גדול, הוא מפחד מהמעורי אור. אז שיש כזה בחינה שעדיין לא הייתה, מבריאת העולם היא עדיין לא הייתה, אבל אנחנו מקווים שהלילה, אולי מחר, עד הבוקר, ככה שמעתי שעד הבוקר זה כבר חייב להיות, בעזרת השם, ונתפלל בנץ, יהיה בארבע וחצי יהיה מין זמירות הבוקר, עודה לקל, אדון עולם, ידיד נפש, כריבון, בבית המקדש, יחד עם המשיח, יהיה מניין, יחד עם המשיח, להתכונן ל4:30 בבוקר, שיהיה כבר את המעורי אור השלמים. כשהם יתגלו, כשהמעורי אור האלה יתגלו, זה יבטל את המעורי אש לגמרי. אבל עד אז, אנחנו כל הזמן נמצאים בהתמודדות. אז ההתחברות שלנו עם המעורי אור, זה נקרא בניין בית המקדש. מה זה בית המקדש? בית המקדש זה למעשה צריך לדעת. כל מה שאנחנו עכשיו נמצאים בתשעת הימים, אז אנחנו עכשיו מצטערים על חורבן בית המקדש. אבל צריך להבין, על מה אנחנו מצטערים? אנחנו מצטערים על הלב שלנו. החורבן בית המקדש זה חורבן הלב שלנו. שבלב שלנו אין מעורי אור, יש לנו מעורי אש. או יש לנו מלחמה בין האור לבין האש בתוך הלב שלנו. אבל חורבן בית המקדש, הצער על חורבן בית המקדש, זה אנחנו מצטערים בעצם על מה שחסר לנו בלב. וזה מדויק מאוד מהפסוק. בפרשת תרומה, שם הציווי, שהקדוש ברוך הוא ציווה את משה רבנו, ואת עם ישראל להקים את המשכן. המשכן זה בית המקדש במדבר. אז כשהוא כותב, כשהוא מצווה על בניין המקדש, המשכן, איך אומר הפסוק? ועשו לי מקדש ושכנתי בתוכם ולא בתוכו. כל העניין של בית המקדש זה שהקדוש ברוך הוא יאיר את המעורי אור בתוכנו. המעורי אור, כל העניין של בית המקדש. למה נחרב בית המקדש? בית המקדש נחרב בגלל שבתוכנו נחרב בית המקדש. הלב שלנו, ברגע שהלב של האדם היהודי הולך ומתפתה אחרי הפיתויים של העולם הזה, מגביר את המעורי אש שבתוך הלב שלו, אז יש ממוצע כללי של כל נשמות ישראל. יש כזה ממוצע שגרם כבר לשריפת בית המקדש. אז לכן, כל העניין של שריפת בית המקדש זה מה זה? שריפת הלב שלנו. לכן, אם נדייק את הפסוק שרבנו מביא פה מגילת איכה, ירמיהו הנביא קונן על חורבן בית המקדש. מה הוא כותב בפסוק? איך כתוב בפסוק? ממרום שלח אש בעצמותיי. הרי אתה מדבר על בית המקדש. מה זה קשור לעצמות שלך? בעצמות שלך לא נשלח אש. אבל אומר ירמיהו הנביא, שהיה חורבן בית המקדש, בעצם זה שריפה וזה אש בתוכנו. אנחנו עכשיו עברנו, אומר ירמיהו הנביא, עברנו מהנהגה. הייתה הנהגה, היה בית מקדש, היה הנהגה כללית בעולם של מעורי אור. היה בחירה, אבל ההנהגה הכללית הייתה של מעורי אור. ברגע שנחרב בית המקדש, מיד עברנו להנהגה כללית של מעורי אש. וככל שאנחנו מתרחקים מזמן החורבן, המעורי אש הולכים ומתגברים. מתי עשי התגברות שלהם? רגע אחד, רגע בכלליות של ההיסטוריה, זה יכול להיות עד 3 ימים מעכשיו. אז לכל היותר, אנחנו מאמינים, עד שבת כבר יהיה בעזרת השם, כבר נהיה כולנו בירושלים, בבית המקדש. אבל לפני ההתגלות של משיח צדקנו, המעורי אש מאוד מאוד מתגברים. זה כלל גדול מאוד. לפני שיש גילוי גדול, אז יש התגברות גדולה מאוד של המעורי אש. לכן יש לנו מלחמה מאוד גדולה, יש לנו מלחמה מאוד גדולה בין המעורי אור
שבתוכנו לבין המאורי אש שבתוכנו. זה למעשה כל הבירור של הדור שלנו, זה המלחמה בין האור והאש בתוך הלב שלנו. אבל רבן אומר פה, רבן אומר פה שהשכינה נמצאת בכותל המערבי, בכותל המערבי. סיפרנו, שנה שעברה סיפרנו, שירמיהו הנביא, הוא היה הנביא שניבא 40 שנה לפני חורבן בית המקדש הראשון. במשך 40 שנה ירמיהו הנביא אומר לעם ישראל, קיבלתי נבואה שהקדוש ברוך הוא עומד להחריב את בית המקדש אם לא תחזרו בתשובה. אבל מה הבעיה איתנו? אנחנו בעייתיים, אנחנו עם בעייתי. משה רבנו אמר לנו, עם קשה עורף. משה רבנו עיד, מה הקושי עורף שלנו? הקושי עורף שלנו, שבשעה שטוב לנו, אנחנו מתעקשים. הצדיקים צועקים, מעוררים אותנו, אבל אנחנו רדומים בתוך מציאות העולם הזה. ב-40 שנה, ירמיהו הנביא, הוא מטרה בעם ישראל, והוא אומר להם, אומר לעם ישראל, הקדוש ברוך הוא התגלה אליי. הקדוש ברוך הוא אמר לי להגיד לכם בנבואה, שאם לא תחזרו בתשובה, אז יהיה חורבן של בית המקדש. אמרו לו עם ישראל, על מה אתה מדבר, ירמיהו? מה עכשיו אתה דמיונות שלך? מה קרה לך? עשית התבודדות לא טובה. קיבלת, יש מדמה. הם אמרו לו, כתוב, ביד נביאים אדמה. אז יש דמיונות, יש אנשים שרושים שהם נביאים, אבל זה דמיונות. הם זרקו אותו לבית סוהר, הם הרביצו לו, היה לו צער, ירמיהו הנביא אומר, אני הגבר הייתי בעוני, כמה צער הוא סבל מעם ישראל, ירמיהו הנביא. אז למה הם לא האמינו לו? מה הסיבה שהם לא האמינו לו? זה צריך להגיד את הסוד הזה לנתניהו, הוא לא יודע, הוא לא מכיר את המדרש הזה, נתניהו. עכשיו, לפני יום כיפורים, הממשלה צריכים ללמוד את כל הסיפור הזה, מובא במדרש את כל הסיפור הזה. הם, בבית ראשון, היה נבואה, היה רוח הקודש. הם ידעו שמות של מלאכים, הם היו מורידים את המלאכים על חומות ירושלים. אז הם אמרו, עם ישראל אמרו לירמיהו הנביא, מה אתה אומר שיהיה חורבן? מי יכול לבוא להחריב את ירושלים אם מלאכים יורדים? אנחנו רואים שאויבים מתקרבים, יש לנו מודיעין. המודיעין אומר לנו שאויבים מתקרבים, יכולים לזרוק עלינו טילים מה שהם רוצים, אנחנו מורידים מלאכים על חומות ירושלים. אבל צריך לדעת, לא מלאכים, לא פצצות אטום, ולא שום דבר לא יעזור בעולם כנגד השם. אין עצה ותבונה כנגד השם. אז ירמיהו הנביא אמר, על מה אתם סומכים? על מלאכים? תסמכו על הקדוש ברוך הוא, תעשו את רצונו, תסמכו עליו. אז הם אמרו לו, לא, ירמיהו, אתה עוזה, יש לך עזיות. אתה, יש פה עכשיו, תיקח איזה כדור, תירגע, תזרקו אותו לבית סוהר, אמרו, אולי הוא יירגע בבית סוהר, ירמיהו הנביא. אבל ירמיהו הנביא זה נביא אמת. בשעה שהגיע הזמן של חורבן בית המקדש, אז הקדוש ברוך הוא אמר לירמיהו הנביא, הוא לא ידע שכבר הגיע הזמן, הוא לא גילה לו הקדוש ברוך הוא, כל זה הוא לא רצה לצייר את ירמיהו הנביא שיראה את החורבן בעיניים. אז הוא אמר לירמיהו הנביא, לך לדוד שלך, היה לו דוד שקראו לו חנמל, והיה גר ביישוב שנקרא ענתות. ענתות היה 25 קילומטר מזרחית צפונית לירושלים. אז ירמיהו הנביא הלך לשם, הוא אמר לו, לך תקנה שדה מחנמל, מהדוד שלך. הוא הלך לשם, זה היה יישוב של כהנים, ענתות. בזמן הזה שירמיהו הנביא היה בענתות, היה החורבן של בית המקדש. והקדוש ברוך הוא אמר, לא רצה שירמיהו הנביא יראה את זה. אז על זה ירמיהו הנביא אמר לקדוש ברוך הוא, פיתיתני השם והאפת, פיתית אותי לצאת מירושלים. אם הייתי יודע, לא הייתי יוצא מירושלים, הייתי עומד פה בכאלה צעקות. אז הוא חזר לירושלים, הוא ראה השן עולה מכיוון ירושלים. ירמיהו הנביא חשב כנראה שזה השן של הקורבנות, אז הוא שמח. כשהוא הגיע לחומות ירושלים, ירמיהו הנביא, הוא ראה שבעצם זה כבר שריפת בית המקדש. זה השן של בית המקדש שנשרף. אז הוא התחיל, היה לו כזה צער, 40 שנה הוא צועק, הוא אומר, יהיה חורבן, הוא צועק לעם ישראל. אז מה הוא עשה? מרוב צער, הוא קרא את הבגדים שלו, ירמיהו הנביא, ועלה בוכה לירושלים. ואז הוא ראה אישה לבושה שחורים, הולכת על חומות ירושלים ובוכה. אז הוא בא להגיד לה, הוא אמר לה, על מה את בוכה? הוא אמר לזה בטענה. על מה את בוכה? וכי הצער שלך זה כמו הצער שלי. שלי יש את הצער הכללי של כל מה שקרה. אגב, לך יש צער פרטי, אבל אני סובל בליבי עכשיו את הצער של כל עם ישראל. אז היא אמרה לו, על מה אתה בוכה? אז היא אמרה לה, אני בוכה על החורבן ועל השכינה. אז האישה אמרה לו, אני השכינה.
אז מכאן לומדים, זה מה שרבנו אומר, שהשכינה נמצאת בכותל המערבי ובוכה. לכן אדם מגיע לכותל המערבי, הוא מרגיש התעוררות בלב. ההתעוררות זה בא מהשכינה שנמצאת שם ומעוררת לנו קצת את הלב. לא רואים אותה בעיניים. אנחנו לא במדרגה של ירמיהו הנביא. היינו במדרגה שלו, היינו רואים את זה בעיניים. אז ירמיהו הנביא התחיל לרדוף אחרי הגולים. אחרי הגולים, נבוכדנצר היה מלך בבל, הוא שלח את הצבא שלו עם נבוזרדן, היה שר צבא שלו, שיחריבו את ירושלים, שירמיהו רדף אחרי הגולים כדי להצטרף אליהם. הוא אמר, אני יורד איתם לבבל, אני גם רוצה ללכת לגלות, אני לא עוזב את עם ישראל בגלות. כמה צרות שהם עשו לו, הצדיק רוצה לסבול יחד איתנו. הוא בא, הוא השיג אותם, כי הם הלכו לאט, היו המונים, היו מיליונים. הם הורידו את כל עם ישראל שהיו בירושלים ובסביבות ירושלים, הורידו לבבל. נבוכדנצר אמר לנבוזרדן, בדרך אתה תענה אותם, תצייר אותם מאוד בדרך. הוא שם עליהם עץ, זה נקרא סד, לקופף אותם, וכל שנתנו להם מים לשתות רק כדי לחיות, כי הם מעט מאוד אוכל, וכל זה למה? נבוזרדן שאל את נבוכדנצר, למה להוריד אותם כך? ואמר לו, תדע לך, אלה, ואמר לו נבוכדנצר, אמר לנבוזרדן, תדע לך, אלה, ברגע שהם צועקים צעקה אחת לקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא הופך את כל העולמות. אני לא רוצה שיהיה להם כוח, הם תענה אותם כל הדרך, שלא יהיה להם כוח רגע אחד לחשוב בכלל על הקדוש ברוך הוא, להתפלל. אז כל הדרך תצייר אותם. אמר לו, אבל כשהם יגיעו לבבל, יהיה להם פה, ברור השם, בבבל, הוא אמר לו, אני אתן להם פה את התנאים הכי טובים. בבבל היה וילות, היה הכל, מה זה היה בבל אז? אז בבל הייתה מרכז העולם. אם מישהו זכה להיות במנהטן, אז בבל זה היה מנהטן של אז. כל מה שיש במנהטן, כל מה שיש בזה, פסל החירות, היה מגדל בבל, הכל היה שם בבבל. נבוכדנצר אמר לנבוזרדן, תראה, אני לא דואג. ברגע שהם יגיעו לבבל, אחרי יומיים שלושה, הם כבר לא יבקשו לחזור לירושלים. אני אתן להם פה את החיים הכי טובים. יהיה להם מכוניות בזול, זה יהיה פה בתים, הכל, מה שהם רוצים, וילות, יש פה פאבים, יש פה זה, אני אשכח מהם בכלל את ירושלים. ובאמת כך היה. לצערנו הרב, ממש כך היה בגלות בבל. רוב עם ישראל בכלל שכח את ירושלים בגלות בבל. חוץ מכמובן שהיו צדיקים גדולים שם. אבל הרבה מאוד מעם ישראל, בגלל התנאים הטובים שהיו בבבל, שכחו. אבל בדרך הוא אמר לו, הם עוד לא יודעים מה מחכה להם פה. אז לא היה עדיין אינטרנט שיראו תמונות על הדירות בבבל. אז הוא אמר לו, הם עוד לא יודעים מה מצפה להם פה. אז בדרך, אל תיתן להם להרים את הראש. הבא הגיע ירמיהו הנביא אל הגולים, אז כשהוא הגיע אל הגולים, הוא שם על עצמו סד והתחיל ללכת עם הגולים. נבוזרדן אמר לו, היה שר צבא, הוא ראה את ירמיהו, אמר לו, ירמיהו, אני מבקש ממך, תעזוב אותי, לך הביתה. לא רוצה לקחת אותך לבבל. למה הוא לא רצה לקחת אותו לבבל? כי ירמיהו הנביא אמר לו, נבוכדנצר אמר לו, אם תיפול שרה אחת מהראש של ירמיהו הנביא, אני ארוג אותך. הם פחדו מירמיהו הנביא. בגלל הקדושה שלו, נבוכדנצר פחד ממנו. אז צריך לדעת כמה שהם היו רשעים, בפרט נבוכדנצר היה אדם רע מאוד. עם כל זה הם האמינו בקדוש ברוך הוא. כתוב, חז"ל אומרים, כתוב במדרש, נבוכדנצר שמע 19 שנה, כל יום, בת קול בארמון שלו, שאומרת לו, קום מלך רע ולך תחריב את ארמוני, לך תחריב את ירושלים. שמע כל יום היה שומע בת קול. מה אמר נבוכדנצר? אמר לקדוש ברוך הוא, מחילה, אתה רוצה שאני אחריב את בית המקדש ורק אל תעניש אותי? תחפש מישהו אחר. שמישהו אחר, הוא לא רצה ללכת. 19 שנה הוא שמע את זה. אחרי 19 שנה הוא ראה שזה לא עוזב אותו הבת קול, אז הוא אמר, טוב, אני אבדוק אם זה אמת. מה הוא עשה? הוא זרק שלוש חיצים. הוא זרק שלוש חיצים ב-90 מעלות למעלה. כל השלוש חיצים שינו את המסלול שלהם ואפו לכיוון ירושלים. אז הוא הבין שהוא חייב ללכת להחריב את ירושלים, שיש גזרה, חייב ללכת להחריב את ירושלים, נבוכדנצר. וכך הם עשו. אז הנבוזרדן אמר לי, ירמיהו הנביא, בבקשה תעזוב אותנו, אני לא רוצה להתעסק איתך. אמר לי, ירמיהו הנביא, אני לא שואל אותך, אני לא עוזב את העם שלי. אז לא היה לו ברירה. הם הלכו, כשהגיעו לגבול ארץ ישראל, הקדוש ברוך הוא התגלה לירמיהו הנביא, ואמר לו, ירמיהו, אם אתה יורד עם עם ישראל לגלות, השכינה נשארת בירושלים. אם אתה נשאר בירושלים, השכינה יורדת עם עם ישראל. ירמיהו הנביא אמר, ודאי עדיף שהשכינה תרד עם עם ישראל. השכינה יש לה יותר כוח ממני. אז ירמיהו הנביא הוריד
הוריד את הסד מעליו ואמר לעם ישראל שלא נפרד. כשראו עם ישראל שירמיהו הנביא עוזב אותם, מה הם עשו? התחילו לצעוק ולבכות. אמרו לו, אבינו ירמיהו, איך אתה עוזב אותנו בשעה כזאת? זה הבעיה שלנו. הבעיה שלנו, כשטוב לנו, אנחנו לא בועטים בכל, אבל כשרע לנו, ישר אנחנו צועקים את האמת. זה עם ישראל, זה אנחנו. זה האופי שלנו. כשירמיהו הנביא שמע את זה, אמר להם כך, אמר להם, מעיד אני עליי שמיים וארץ. אם הייתם צועקים צעקה אחת כזאת, כשהייתם בירושלים, הכל היה, לא היה שום חורבן. לא חורבן בית המקדש, לא חורבן ירושלים. זה ירמיהו הנביא גילה, יסוד מאוד מאוד גדול. ירמיהו הנביא אומר לעם ישראל, מה עם ישראל? הרי יש מלחמה, יש מלחמה של מורה אור, מורה אש. המלחמה הזאת זה בתוך הלב שלנו. יש שעה שאנחנו רוצים את הקדוש ברוך הוא, ויש שעה שאנחנו רוצים לנסוע לתאילנד. זה תלוי, זה שעה, תלוי. הבן אמר, פעם מלאך ופעם גלח, גלח זה כומר. אז הבן אמר, ככה זה האדם. לפעמים יש גם שעתיים, אדם רוצה להיות רבי שמעון בר יוחאי. אבל איך שעובר האור של להיות רבי שמעון בר יוחאי, והוא רחום יכפר עוון מה נכנס לתוך הלב של האדם. פתאום יתאבר בו איזה מישהו מתאילנד, ואומר לו, שמע, כדאי לך לנסוע לתאילנד, יש שם מסיבות טבע גדולות בתאילנד. אז ככה זה האדם. האדם בעולם הזה זה מציאות של התמודדות, של מלחמה. היצר הרע, עד שלא יבוא משיח, הוא לא יתפטר, הוא גם לא מתייאש, זה הבעיה שלו. שהוא שמע על רבנו הראשון, מהראשונים שישמעו על רבנו, ישר הוא התקרב לברסלב, הוא אמר אין שום יוש בעולם, כלל. היצר הרע קיבל על עצמו לא להתייאש בשום פנים ואופן. רק משיח ישחוט אותו ויגמור את הסיפור שלו. אבל עד אז זה מסירות נפש עצומה יש לו, להכשיל אותנו, לפטות אותנו, לשגע אותנו, כי פשוטו הוא משגע אותנו היצרה. אנחנו צריכים לדעת מה אנחנו יכולים לעשות. כשהיצרה תוקף את האדם, זה המורה אש, הוא רוצה לשלוט בתוכנו, מה אנחנו יכולים לעשות כנגדו? אם זה היה דבר גשמי, אין בעיה, לוקחים סכין, מורידים את הדבר הגשמי. אבל הבעיה שזה רוחני, זה נפשי, זה תוקף את האדם, זה דבר רוחני ונפשי. מה אנחנו יכולים לעשות כנגדו? אומר רבנו, אתה לא יכול לעשות כנגדו כלום. מה אתה כן יכול לעשות? אתה יכול לבקש מהקדוש ברוך הוא שיעזור לך, שהוא יציל אותך ממנו. זה כל הנקודה העמוקה זה לדעת שהשם הוא בעצמו לפעמים מביא אותנו. הוא בעצמו מביא אותנו לפעמים למקומות כאלה. מה הוא רוצה מאיתנו במקומות האלה? הקדוש ברוך הוא רוצה מאיתנו את הפנייה אליו, שלא נתייאש מהמצב הזה. זה צריך לדעת. יש מם בית מסעות, עם ישראל עשו מם בית מסעות במדבר, ו-42 מסעות ממצרים עד ארץ ישראל, 40 שנה, היו להם 42 מסעות. כל המסעות, אבל שם טוב כותב שכל המסעות שעשו עם ישראל זה כל יהודי עושה. כל יהודי יוצא ממצרים והולך לארץ ישראל, מהמקום של הטומאה אל המקום של הקדושה. בדרך צריך לעבור 42 מסעות. אומר, כתוב שבדרך הקדוש, איך הם ידעו לאן ללכת? מאיפה עם ישראל ידעו לאן ללכת? היה שבע ענני הכבוד, היה מעל המשכן היה ענן, והיא בתרומם הענן, כל עם ישראל ידעו, עכשיו נוסעים. והענן נוסע, עם ישראל נוסע אחריו. עם ישראל לא יודע לאן לנסוע. חלק מהמסעות היה לחזור לכיוון מצרים. חלק מהמסעות מתקרבים לישראל, לארץ ישראל, חלק מהמסעות חוזרים בחזרה למצרים. בשמה לחזור למצרים? זה רמז גדול מאוד, שלפעמים כדי להגיע לארץ ישראל אתה צריך לחזור לכיוון מצרים. פתאום אתה שוב פעם אתה חוזר לכל הבלבולים של מצרים. המצרים תופסים אותך ותוקפים אותך בדבר הזה. אז זה ירמיהו הנביא אומר לעם ישראל, אתם לא יכולים לעשות כלום. באמת בעולם הזה אנחנו משתדלים, אנחנו רוצים, עושים מה שאנחנו יכולים, אבל באמת במלחמת היצר הרע, בפנימיות שלנו, העיקר זה לדעת את הנקודה הזאת של הדיבור והצעקה לקדוש ברוך הוא. שאדם יודע את זה, שאדם צועק לקדוש ברוך הוא, זה כלל גדול מאוד. רבנו אומר, בסופו של דבר, הקדוש ברוך הוא יציל אותך. לא משנה מה יהיה. אתה תעבור במסעות שלך, אתה תיסע מהר סיני, אתם יודעים מהר סיני, אחרי שקיבלו את התורה, לאן הם נסו? לקברות התאווה. מה זה קברות התאווה? הם רק עזבו את הר סיני, אתם יודעים מה קרה להם? הם חשבו בהר סיני, עם ישראל היה בהר סיני, בדיוק שנה פחות 10 ימים. בראש חודש סיוון הגיעו להר סיני,
כף באייר, שנה אחרי זה, הקדוש ברוך הוא אמר להם, סעו מהר סיני. זה שנה פחות 10 ימים הם היו שם. שהיו בהר סיני, השכינה שרתה שם. השכינה שרתה שם, אין בלבולים, אין תאוות, אין שום דבר. ברגע שהם נסעו לדרך, התחנה הראשונה שלהם זה היה מקום שנקרא קברות התאווה. מה זה קברות התאווה? פתאום, רק יצאו מהר סיני, פתאום כל הבלבולים של התאוות של העולם הזה חזרו להם. הם לא הבינו בכלל מה קרה, עם ישראל. מה קרה להם בדבר הזה? אז משה, באו למשה, אמרו משה, מה קורה פה? מה קורה פה? אתה יודע מה זה? חזרנו למצרים. אמר להם, אבל לא חזרנו למצרים, אנחנו במדבר, אנחנו מדי לארץ ישראל. אמר, טוב, לא, אז הם אמרו לו, לא חזרנו למצרים, מצרים חזרה אלינו, אז היא רודפת אחרינו. הנה, היא נמצאת איתנו פה, כל פרעה, כל התאוות של מצרים, עכשיו נמצאים בתוכנו. אמר להם משה, אז מה העצה? אז אנחנו עכשיו בקברות התאווה. הם היו בקברות התאווה, הם היו בערך שבועיים בקברות התאווה. אמר, שבועיים כל יום 3 שעות התבודדות. אמרתי לכם, במקומות רגילים שעה התבודדות מספיק. בקברות התאווה צריך לעשות 3 שעות התבודדות. רק לצעוק לשם, תציל אותם. אז אומרים חז"ל, למה המקום נקרא קברות התאווה? שם הם קברו את התאווה שלהם. שם היה, הם עשו בית קברות לתאווה. איך הם קברו את התאוות? על ידי שהם צעקו הרבה לשם. הצעקה לשם, בסופו של דבר, הקדוש ברוך הוא מציל אותנו. אז הוא, בכוחו אנחנו מתפטרים מזה. אז כל המלחמה זה, המלחמה שלנו זה, בין המעורי אור לבין המעורי אש, והמעורי אור זה הקדושה. זה מה שאנחנו מרגישים. דוד המלך אומר, אחת שאלתי אותה, בקש, שיפתי בבית השם כל ימי חיי, לחזות בנועם השם ולבקר בהיכלו. יש נועם השם. כשאדם מרגיש את נועם השם, אז אדם יודע, באותו רגע אדם יודע, אין דבר יותר טוב מזה. זה הדבר הכי טוב בעולם, הדבר הכי טוב בבריאה, שאדם זוכה להרגיש בתוך ליבו, את נועם השם, זה הדבר הכי טוב. זה נקרא מעורי אור. כשאדם מרגיש שלווה, יישוב הדעת, שמחה, עושר של הקרבה לקדוש ברוך הוא. אבל לקנות את זה, כדי לקנות את זה בשלמות, שזה העבודה שלנו בעולם הזה, צריך לדעת, כל אחד צריך לעשות מבית מסעות. זה הסוד של 42 מסעות שעם ישראל עשו במדבר. אם נתבונן, כתוב בספרים הקדושים, שימו לב איפה עם ישראל קיבל את התורה. לכאורה, עם ישראל קיבל את התורה, איפה עם ישראל קיבל את התורה? במדבר, לא בארץ ישראל. אם יש את ארץ ישראל, ארץ ישראל מקודשת מכל הארצות, למה קיבלנו את התורה במדבר? מה הסיבה שהם צריכים לקבל את התורה במדבר? ומהר סיני, כל כך הרבה דרכים, 39 שנים, סליחה, 40 שנה עד שהגיעו לארץ ישראל. מה זה הדרך הזאת? מה זה 40 שנה האלה שהם הלכו? אז כתוב בספרים הקדושים, יסוד נפלא מאוד על הדבר הזה. מתן תורה זה השלב, זה המצב שאדם מתחיל לקבל את השכל ואת הדעת האמיתית. מה זה השכל, הדעת האמיתית? הקדוש ברוך אמר לעם ישראל, אנוכי השם אלוקיך, לא אליך אלוהים אחרים על פניי. כשאדם מקבל, מבין, יש בורא לעולם, יש תכלית, יש טעם לכל המציאות של העולם הזה, זה בחינה של מתן תורה. אבל מה זה ארץ ישראל? לקנות את ארץ ישראל זה הכוונה לקנות את כל מתן תורה בתוך הלב. זה וידעת היום והשיבות הלבביך. בשביל זה צריך 40 שנה. תראה, מי שיצאו ממצרים, תוך 49 יום קיבלו את התורה. ביום ה-50 מיציאת מצרים, עם ישראל קיבל את התורה. ממתן תורה, עד להיכנס לארץ ישראל צריך 40 שנה. ה-40 שנה זה עיקר העבודה שלנו. עיקר העבודה שלנו זה לקנות, שאנחנו נזכה לקנות את התורה בתוך הלב. מה זה לקנות את התורה בלב? צריך לדעת כלל, אנחנו לא מכירים את זה כל כך, כי יש בזה הטעיה. יש מוח ויש לב. לא כל מה שאדם יודע וגם מרגיש ברגע הזה, זה באמת סימן שאדם קנה את זה גם בלב. בלב יש מציאות שלמה, יש עולם שלם בתוך הלב שלנו. יש שם כוחות, יושבים שם כל מיני כוחות בתוך הלב שלנו, והכוחות האלה הם כביכול עצמאים. הם אומרים, הם הכריזו על מדינה עצמאית. הם לא מוכנים להסכים עם מה שהמוח אומר. לפעמים המוח אומר, יש בורא לעולם. עכשיו גם אני מרגיש את זה, אני מאמין בזה, אני מחובר עם זה. האלה שבלב, לפעמים הם לא אומרים שום דבר. הם אומרים, עכשיו זה לא הזמן המתאים לגלות את דעתנו. כרגע זה המוח קצת, הוא צועק, הוא בתוקף. בסדר, נעזוב אותו. פתאום אחרי יום, פתאום מתעורר בלב האדם, בהתנגדויות כאלה לכל העניין.
פתאום האדם אומר, לא, אני רוצה את העולם הזה, אני רוצה להיות מיליונר, אני רוצה להיות ראש ממשלה, אני רוצה את כל התאוות של העולם הזה, אני רוצה שיהיה לי איזה וילה בפריז או בסביבות שם. פתאום האדם רוצה את העולם הזה. מאיפה זה? זה העצמאות של הלב. הלב לא מתחבר, לא מחובר עדיין בשלמות עם הקדוש ברוך הוא. זה, אז זה רבנו אמר, פעם מלאך, פעם גלח. שפעם הלב מסכים להיות מלאך, פעם הלב אומר, אני רוצה להיות כומר, אני רוצה לעבוד עבודה זרה. אני רוצה את כל הגילוי הריות של כל העולם הזה. רוצה את כל הכסף של כל העולם הזה, כל השיגונות של העולם הזה. זה פער גדול בין המוח לבין הלב. אומר, ספר קדוש שנקרא מאה שילוח, אומר, 40 שנה לקח לעם ישראל, וכמה ניסיונות, וכמה קשיים, וכמה דברים עבר עליהם בדרך, כדי שהם יוכלו להיכנס לארץ ישראל. מה זה הכניסה לארץ ישראל? הכניסה לארץ ישראל זה לקנות את מעמד, את מתן תורה לקנות בלב. אז יש מתן תורה, זה העניין שאדם מקבל ומבין ומאיר לו בשכלו, שיש בורא לעולם, יש תורה, יש תכלית, יש תפקיד, יש לנו שליחות בעולם הזה, אבל לקנות את זה בשלמות בלב, זה כל החיים שלנו. וכל החיים שלנו אנחנו עוברים את המהלך הזה, וזה נקרא 42 מסעות. באחד המסעות, לפני כמה ימים, הרב ברנן שלי תשאל שאלה, הוא אמר, הרי לכאורה כתוב מקומות, עם ישראל עברו 42 מקומות במדבר, לא יודע אם מישהו ביקר פעם במדבר סיני, אבל מי שילך במדבר סיני יראה, אין, איפה יש 42 מקומות, הכל מדבר, איפה אתה רואה שם? מה, הם הגיעו למקום שנקרא מקלות, היה שם שלט שכתוב מקלות, מה זה השמות האלה בכלל? במדבר אין שמות, הכל זה מדבר, מה זה השמות? 42 שמות יש במדבר, במסעות. אז הרב אמר נקודה מאוד יפה, אמר אין שם שמות, אין שם כלום, לא שלטים, לא כלום. כל מקום שהם הגיעו היה להם ניסיון, היה להם בירור, עבודה רוחנית. המקום נקרא על שם העבודה הרוחנית. כל השמות שהיה זה על שם העבודה הרוחנית. הם הגיעו למקום שנקרא מקלות. מה זה מקלות? הגיעו לשם, איך שחנו שם, הקימו את האוהלים, אחרי זה לקח להם כמה שעות להקים את האוהלים, פתאום כולם הם הרגישו שהם רק רוצים לשיר ולזמר לקדוש ברוך הוא. היה שם ניצוצות קדושה של שירים וניגונים לקדוש ברוך הוא, קראו למקום מקלות. אבל ממקלות נסעו למקום חדש שנקרא חרדה. מה, למה זה נקרא חרדה? איך שהגיעו לשם התחילו להיות חרדות. הם לא הבינו, אבל במקלות רק רצינו לזמר, הגענו לחרדה, פתאום אנחנו מראה, צריכים איזה, צריכים, שאלו את משה רבנו, אם יש איזה, אם יש פה מחלקה לסיוע נפשי, תקף את כולם חרדות, אז הם רצו פרוזק וריסיטל, ורטלין, הם רצו לילדים שהביאו להם רטלין, כל הילדים פתאום הפכו להיות היפראקטיביים, לא ישנים בלילות, הם לא הבינו. אז הרב אמר, זה כתוב בזוהר הקדוש, אז הרב אמר שהבירור, העבודה הרוחנית שהייתה להם אותו מקום, היא קבעה את השם, לפי העבודה הרוחנית, שככה נקבע השם של אותו מקום. אז זה אומר הבעל שם טוב, את כל המסעות האלה, יום אחד אדם קם, הוא רק רוצה לשיר לקדוש ברוך הוא, יום אחד הוא קם בחרדות, יום אחד הוא קם עם תאוות, יום אחד הוא קם עם דבר אחר. כל זה המסעות. אז אומר מאה שילוח, היה צדיק גדול, הרבי מאיזבצה, הוא היה רבו של רבי צדוק הכהן מלובלין. אז הוא כותב שם, בספר מאה שילוח, אומר שכל הדברים האלה, זה כולל כישלונות שאדם עובר בעולם הזה, למה? כי יש דברי תורה שאין אדם עומד עליהם, אלא אם כן נכשל בהם. זה, בכל התכלית של הכל, מה זה התכלית של הכל? התכלית של הכל זה לקנות את התורה בלב, להאיר לנו את האמונה בלב. לכן, היסוד הראשון שאנחנו צריכים לדעת, הקדוש ברוך הוא רואה לדוגמה, הוא רואה בן אדם עכשיו, עובר עליו איזה חולשה, עובר עליך חולשה, פתאום יאיר עליך אור גדול. אבל פעם רבנו בא לבת שלו, קראו לה שרה, הייתה צדיקה מאוד גדולה, וחיזק אותה מאוד, דיבר איתה דיבורים של התחזקות מאוד גדולה. אחרי שהוא דיבר איתה, אחרי כמה שעות היא פגשה את רבי נתן. אז היא אמרה לרבי נתן, אתה יודע, אני חושבת שאני בירידה רוחנית גדולה. אז אמר לה, למה? אומרת לו, אבא שלי, הכוונה לרבנו, הוא היום, שעתיים בבוקר, הוא רק חיזק אותי. למה הוא היה צריך לחזק אותי? כנראה שהוא רואה שאני בירידה רוחנית, אז הוא חיזק אותי. אז שלפעמים, שאדם בירידה רוחנית, אז מאירים לו ומחזקים אותו. לפעמים אדם הפוך. עכשיו הוא בהתחזקות, הוא בעלייה רוחנית. בעלייה רוחנית זה הזמן שהקדוש ברוך הוא יכול להעביר אותו את כל הניסיונות. אז פתאום כל השיגונות של העולם קופצים עליו. למה אתה חזק עכשיו? אז עכשיו יעבור עליך כל השיגונות של העולם הזה. אז צריך לדעת מה היסוד והכלל. אנחנו נעשה מה שאנחנו יכולים. אם זה בכל דבר טוב, תמיד נשתדל להתחזק בזה. אבל צריך לדעת
היסוד הגדול של הסוד, של המם בית מסעות זה, שאדם ידע לא להתבלבל, שלא ניפול בדעתנו מכל מה שעובר עלינו. שאדם אומר מה, שלושה חודשים, אני כל בוקר, אני קם בעלות השחר, מקווה, קורא תהילים, התבודדות, רק שאני מגיע לנץ, אחרי זה שעתיים נץ, זה, אם הוא לא נוסע לרב, זה שעתיים, אם הוא נוסע לרב, זה 4 שעות, אז הוא אומר, מה, אני מלאך, אדם מרגיש, זו, אני מלאך. אחרי 3 חודשים, פתאום הוא אומר, מה קרה? לא יודע, זהות, שינוי זהות, לא יודע מה התלבש בי, פתאום אני פיצול אישיות, אני לא יודע, פתאום אני... צריך לדעת, ככה זה הדרך, זה לא טעות. לא שעשית פה איזושהי טעות, או שאתה טועה, לא, זה הדרך, זה מה שהמם בית מסעות מלמדים אותנו, אתה יום אחד אתה תהיה הכי צדיק, יום אחד יעבור עליך מה שיעבור עליך. אז רבנו מלמד אותנו את הנקודה הזאת, לא להתבלבל. אל תחשוב שעכשיו אתה נפרד מהקדוש ברוך הוא. אבל מה, אני חושב דברים לא טובים? בסדר, אז אתה עכשיו תהיה עם הקדוש ברוך הוא, אם דברים לא טובים. זה החידוש שרבנו מחדש, שגם אם אתה חושב דברים לא טובים, וגם אם אתה הולך למקומות לא טובים, אתה גם יכול להיות עם הקדוש ברוך הוא. העיקר זה, תדע לך, לא, אל תעזוב אותו. זה המלחמה, זה הבירור. המעורה אור זה קדושת ארץ ישראל, ירושלים ובית המקדש. החורבן, כל החורבן זה היה שהתגבר בלב עם ישראל המעורה אש. התגבר המעורה אש בלב עם ישראל, אז נחרב בית המקדש. אז זו העבודה שלנו. אבל מיד רבנו, שהוא מדבר למעשה על הגלות, על חורבן בית המקדש, מיד רבנו אומר, תוך כדי דיבור, רבנו אומר, וזה בחינת העלמה. שנתעלם היופי והפאר של כל העולם. כי יש צדיק שהוא היופי והפאר ואכן של כל העולם כולו. בבחינת ואי יוסף יפה תואר ויפה מראה. וכשנכללים בזה הצדיק, אזי נפתחים העיניים של העולם. ואפשר לראות, אדם יכול להתחיל לראות. זה צריך קצת להבין, הרי הרבנו דיבר עכשיו על הנהגת העולם, אש, אור, בית המקדש, חורבן בית המקדש, גלות גאולה. תוך כדי דיבור, רבנו עובר לכאורה לנושא אחר לגמרי. פתאום רבנו מדבר על הצדיק. וזה לא עכשיו שעוד פסקה חדשה, פרק חדש ברבנו, בעניין הזה עצמו. אומר, וזה בחינת הצדיק, בחינת העלמה של הצדיק. זה צריך קצת להבין מדוע רבנו מחבר ומקשר ישירות את עניין החורבן בית המקדש מיד עם העניין של הצדיק. אז אומר רבי נתן בליקוטי הלכות, והיסוד הזה כתוב הרבה בספרים הקדושים, יש אחד מגדולי המפרשים הראשונים של הגמרא, קראו לו רבנו ניסים, או הראשי תיבות, הוא ידוע בתור ראשי תיבות הר"ן, אחד מגדולי מפרשי הגמרא, יש לו ספר שנקרא דרשות הר"ן, ושם הוא מביא את היסוד הזה שלמעשה מסביר את מה שרבנו, מדוע רבנו מיד עבר לעניין של הצדיק. הוא אומר שם, הר"ן כותב שם, בספר דרשות הר"ן דרוש שמיני, אומר, בשעה שנחרב בית המקדש, השכינה זה נקרא האור של ההתגלות של הקדוש ברוך הוא בעולם. איפה שהקדוש ברוך הוא מתגלה זה נקרא השראת השכינה. ויש מקומות בעולם שמוכנים ומיועדים להשראת השכינה, להתגלות הקדוש ברוך הוא. אדם נמצא בכותל המערבי, נמצא בקבר רחל, אצל יוסף, אצל רבנו, הוא ירגיש שם הקדושה. אדם ייסע ללוס אנג'לס, הוא לא ירגיש שום דבר, שם זה חושך, זה ממש חושך. ימי, היינו לפני 3-4 שנים, היינו בלוס אנג'לס, היינו הולכים שם להתבודד, בהתבודדות, איזה יער, אחד הכי יפים בעולם, שם יש שם את הווילות הכי עשירות בעולם בעליית היער הזה, זה נקרא בבברלי הילס, שם כל בית אמרו לי, זה מתחיל שם $15 מיליון, הלכנו להתבודד, מישהו לקח אותנו כל יום, במשך שבוע וחצי, כל יום להתבודד שם. היינו יוצאים מההתבודדות, הייתי עם עוד ידיד, כמו מהארץ, אמרנו, אי אפשר לדבר עם הקדוש ברוך הוא, חושך כזה, מסכים, היינו מרגשים מסכים של ברזל, ורק חיכינו לברוח מהמקום הזה, זה רק לברוח. שם התחלנו להתגעגע לארץ ישראל, פתאום התחלנו להעריך מה זה השדות של ארץ ישראל, אתה בא לשדה פה, ישר ככה הלב שלך מתעורר, שם היינו מסתובבים, אתה רואה מקום יפה, אתה אומר, פה התעוררות, שבוע וחצי, בקושי הצלחנו לצפצף כמה מילים שם בתוך הזה. מסכים, אתה מרגיש ממש מסכים של ברזל על הלב. לא, אין התעוררות. הלב רק רוצה לישון, אדם רק רוצה ללכת לישון שם, זה, אין שם הזה. זה, יש מקומות של השראת השכינה. ודאי, עיקר השראת השכינה זה בית המקדש. בבית המקדש, ירושלים, בית המקדש, ארץ ישראל, זה משנה, כתוב במשנה מסכת תחילים.
ארץ ישראל, ירושלים, בית המקדש. אז פה זה השראת השכינה, זה בארץ ישראל. אז אומר, אומר שם הר"ן, בספר דרשות הר"ן, כשנחרב בית המקדש, כשנחרב בית המקדש, השכינה יצאה לגלות. הלכה לגלות, לאן היא הלכה? אלא, לאן היא גלתה השכינה? אומר שם הר"ן, אומר, לקברות צדיקים ולצדיקים שבדור. השכינה נמצאת או בקברות צדיקים או בצדיקים שבדור. אדם רוצה היום, השראת השכינה, הוא צריך לנסוע לקבר רחל. כתוב בקבר רחל, בקבר רחל, הזוהר הקדוש אומר, שלפני ששתי משיחים, משיח בן יוסף, משיח בן דוד יתגלו, אז הם יגיעו לקבר רחל. הם יוכלו להתפלל בקבר רחל לפני שהם יתגלו. אז לפני כמה שנים הרב אמר לי, תיסע כל יום לקבר רחל ואתה תראה שם את המשיח. אז נסעתי, אבל לא יודע, אולי אם הוא אמר שראיתי, אז כנראה ראיתי, אבל לא זה, לא זיהיתי אותו, לא ידעתי שזה הוא. אז הוא לא אמר לי גם איזה משיח, בן יוסף, בן דוד, יש שתי משיחים. אבל אז הר"ן אומר, השראת השכינה זה אצל הצדיקים, או בקברות צדיקים, או אצל הצדיקים עצמם. למה? כי הצדיקים עשו מסירות נפש. אתה יודע לדעת, צדיק לא נולד צדיק, הוא לא בגלל שהוא היה צדיק, מסר את הנפש כדי להיות צדיק, וזה לא פשוט, זה לא דבר פשוט, זה צריך לסבול את האיסורים של המערה, 13 שנה. רבי שמעון בר יוחאי, כולם יודעים את הסיפור, 13 שנה היה במערה, אבל מה זה 13 שנה? 13 שנה היה קבור בחול, ואיך שלא יהיה, זה איסורים עצומים ונוראים מאוד. כתוב שאחרי שהוא יצא מהמערה, חמו, החותן שלו, אבא של אשתו של רבי שמעון, קראו לו רבי פנחס בן יאיר, התנא הגדול, רבי פנחס בן יאיר. הוא ראה אותו פעם במרחץ, בבית המרחץ, עד עכשיו הוא לא ראה אותו. פתאום הוא ראה את היד שלו. מה הוא ראה על היד שלו? הוא ראה, היד שלו זה כמו חול. הוא לא ראה אור, הוא ראה חול, הוא ראה ערוגות, הוא ראה צמחים, צומחים לו. למה? 13 שנה, רבי שמעון בר יוחאי היה קבור בתוך החול, עד שהגוף שלו נהיה כמו חול. כשהוא נהיה הגוף שלו כמו חול, אז הוא נהיה צדיק. אז הוא יכול להעיר, השכינה יכולה להעיר דרכו. אנחנו לא יכולים להיות קבורים במערה 13 שנה, אז אנחנו יכולים לקבל את ההערה, את השראת השכינה, דרך הצדיקים. אז זה מה שרבנו אומר פה, שעניין בית המקדש ועניין הצדיק זה אותו עניין. זה אבא טליה, זה קשור זה בזה, קשור שתי הדברים האלה. עכשיו, שאין לנו בית המקדש, את השראת השכינה, שזה הקשר, החיבור לקדוש ברוך הוא, אומר רבנו זה על ידי ההתקללות, ההתחברות שלנו עם הצדיקים ובקברות צדיקים, על ידי זה אנחנו זוכים להשראת השכינה. לכן אחד הדברים הכי חשובים זה שאדם יתפלל שיזכה להתקרב לצדיקים אמיתיים, שבאמת יכולים להדריך אותו, באמת יכולים להורות לו את הדרך. כי יש הטיות, יש אנשים שהם פשוט התבלבלו. הם לא אשמים, הם מסכנים, הם התבלבלו. הם חושבים שהם גם כן יכולים להדריך את עם ישראל, אבל צריך לדעת, הם לא יכולים להדריך את עם ישראל. הם צריכים מישהו שידריך אותם גם כן. יש כזה בלבול. אז הרי צריך לבקש הרבה שיהיה, רבנו אומר את זה. זה תורה של רבנו. רבנו אמר שצריך אדם לבקש ולהתפלל הרבה שיזכה להתראה בצדיקים אמיתיים כאלה, שבאמת יוכלו להוליך אותו בדרך התיקון שלו. אחרת אנחנו יכולים להסתובב סחור סחור. אז אומר רבנו, הוא באמת הצדיק הזה, הוא היופי והפאר והחן של העולם. איזה יופי, איזה פאר ואיזה חן של העולם, הכוונה לחן רוחני, חן דקדושה, להשראת השכינה. איפה שיש השראת השכינה, יש יופי אמיתי. לעתיד לבוא אנחנו נראה את זה. אז הצדיק, זה כתוב על יוסף הצדיק, והיא יוסף, יפה תואר ויפה מראה, שזה הולך על האור האלוקי ששרה על יוסף הצדיק. עכשיו גם צריך לנסוע ליוסף הצדיק מדי פעם, קבל את השראת השכינה בקבר של יוסף הצדיק. אז רבנו אומר, ואז ברגע שמתקרבים לצדיק, הצדיק יכול להתחיל לעלות אותנו. והם מעלים אותנו, ברוך השם, הצדיקים מעלים אותנו. אז רבנו אומר, מה קורה לאדם ברגע שהוא מתקרב לצדיק? מה האדם מקבל ברגע שהוא מתקרב לצדיק? אז הוא אומר, נפתחים עיניו. האדם, נפתחים העיניים של האדם, הוא יכול לראות. שאלה, מה הוא יכול לראות? יש פה, עכשיו רבנו אומר, עד שהקרבנו לצדיק היינו עיוורים, עכשיו אנחנו יכולים להתחיל לראות. מה אנחנו יכולים לראות? מה, אולי השגות אלוקות, אולי נראה, יפתחו השמיים ויראה מראות אלוקים. אז רבנו אומר, לא, האדם יכול להתחיל לראות איפה הוא נמצא בכל המידות, איפה הוא אוחז בכל המידות שלו. וזה צריך לדעת, הדיבור הזה של רבנו זה יסוד וגדול מאוד. ברוך השם,
אדם יקבל ניצוץ ברוחניות, מיד האדם רוצה להתקרב לקדוש ברוך הוא. זה התשוקה הפנימית של כולנו, זה להתקרב לקדוש ברוך הוא. כי מצד הנשמה אנחנו מיד מרגישים איפה הטוב האמיתי נמצא. אבל פה רבנו אומר, כדי להתקרב לקדוש ברוך הוא, צריך לדעת כלל גדול מאוד. בדרך כלל, איך זה הולך? אדם, ברוך השם, זכה לחזור בתשובה, בשנה, שנה וחודשיים הוא לומד בישיבה, הוא למד כבר 30 דפי גמרא, ועוד כמה סימנים בשולחן ערוך, שזה דבר גדול מאוד, אבל הוא כבר שואל, למה אני לא רבי שמעון בר יוחאי? למה אני לא רבי עקיבא? למה אני לא רבי נחמן מברסלב? אדם יהיה כבר רוצה. אז אומר, פה רבנו אומר לנו יסוד מאוד גדול. צריך לדעת, יש להתקרב אל הקדוש ברוך הוא, להרגיש בית המקדש בתוך הלב, זה המורה אור, אדם צריך לתקן את המידות שלו. זה צריך לדעת, זה כלל מאוד גדול. זה, יש בחינה חיצוניות, שאנחנו עושים מעשים טובים, אדם מניח תפילין, אדם מתפלל, זה דברים גדולים, ודאי שזה דברים גדולים. אבל זה נקרא חיצוניות הקדושה. מה זה פנימיות הקדושה? פנימיות הקדושה, צריך לדעת, זה לתקן את המידות. עד שהמידות לא מתוקנות, המידות שלנו לא מתוקנות, הקדוש ברוך הוא אומר לנו, אני לא מוכן להשרות את השכינה שלי בתוככם. אתה עדיין לא בית מקדש. לעשות את הלב שלנו, שיהיה בית מקדש לקדוש ברוך הוא, היסוד זה תיקון המידות. ובפרט מה? מה זה תיקון המידות? בעיקר זה בין אדם לחברו. צריך לדעת, זה היסוד, היסוד הכי גדול, זה בין אדם לחברו. שאדם ידע לא לכעוס, לא להקפיד, לסלוח, להסתכל בעין טובה, למחול לשני. ואנחנו יודעים בתוכנו כמה כעסים, כמה הקפדות, כמה קנאה יש בתוכנו. צריך לדעת, זה לא קל, זה לא לוקח יום אחד, אבל מה שמונע בעצם את השראת השכינה בתוכנו בתמידות, צריך לדעת, זה העניין הזה של, של המידות. כל עוד המידות לא מקולקלות, הקדוש ברוך אומר, תבנה את בית המקדש, הבית המקדש שלך עוד לא בנוי, תבנה אותו. מה זה לבנות אותו? לבנות אותו זה לצל לדעת, לקבל הרבה הרבה דברים באהבה, בשמחה, לדעת, לקבל את ההנהגה של הקדוש ברוך הוא. חבר שלי צייר אותי, ביזה אותי. בסדר, הוא לא בסדר, יכול להיות שהוא לא בסדר, אבל לא צריך להרוג אותו על זה. עכשיו שולפים מקדחים, יורים אחד בשני, היום זה מהר מאוד. והיום זה שיטת האקדחים, זה ישר כעסים והקפדות. אז זה, כל זה למה? לפני הגאולה, כתוב בספרים הקדושים, יורדות גבורות גדולות מאוד להתברר. מה זה הבירור של הגבורות? הבירור של הגבורות זה, איזהו הגיבור הכובש את יצרו. זה אני, אם לא מתקנים את הגבורות, אז ישר רבים אחד עם השני. לכן כל העולם זה מחלוקות. כל העולם מחלוקות עכשיו זה בגלל הגבורות שיורדות להתברר. אבל מה אנחנו צריכים לעשות? להמתיק את הגבורות האלה. ואז נזכה לגבורות אמיתיות. וגבורות אמיתיות זה, איזהו הגיבור הכובש את יצרו. איפה עיקר כבישת היצר? נכון שיש תאוות, אבל יותר חזק ויותר מלחמה בעניין של הגבורות זה שאדם שומע ישמע בזיונו ידום וישתוק. והגמרא אומרת, אדם שמקבל את הביזיונות, שמבזים אותו באהבה, הוא נחשב למלאך בעולם הזה. זה סיפרנו לפני כמה חודשים, יש ספר שנקרא, דניאל איש חמודות. הספר, מה זה הספר הזה? הדריווש, שהיה מלך של פרס, לקח את דניאל, הוא באמת לא רצה לעשות את זה, אבל הוא היה חייב לעשות את זה, זרק אותו לגובה עריות. יש שם שלוש עריות רעבים. הם הריבו אותם כמה ימים כדי לתת להם סעודה טובה. דניאל. אז איך שזרקו את דניאל, הקדוש ברוך הוא שלח את המלאך גבריאל. המלאך גבריאל, הוא מניק שאת העריות. למה? כי גבריאל זה גבורה, ואריה זה גם כן גימטריה גבורה. אז הוא מניק אותה. אז המלאך גבריאל אמר לעריות, עכשיו אתם לא עריות, עכשיו אתם חתולים. עשה אתם לחתלתולים קטנים את העריות. העריות, שלוש העריות הרעבים הסתובבו ליד הרגליים של דניאל ולקקו לו את הרגליים. אמר לו, אז המלאך גבריאל אמר לדניאל, אמר לו, תראה, עד שיבואו להוציא אותך מהבור, בינתיים נלמד קצת תורה, לא לבטל זמן. גם המלאכים לא רוצים לבטל זמן. אני אלמד אותך קצת תורה. דניאל שמח, אמר, גם הצילו אותי וגם נלמד תורה. אז אמר לו, המלאך גבריאל אמר לדניאל, אמר לו, אני אספר לך מה היה בשמיים, בשעה שמשה רבנו עלה לקבל את התורה. גלה לך קצת סודות מ-40 יום שמשה רבנו היה בהר סיני.
אז אמר לו, משה עלה למרום, הוא פגש את המלאך מיכאל. צריך לדעת, יש מדרשים שמספרים את כל העלייה של משה רבנו לשמיים. יש שם סיפורים נפלאים מאוד. משה רבנו ראה בדרך כאלה מלאכים, הוא פחד מהם. הוא ראה מלאכים שהגובה שלהם זה 500 שנים. הוא פחד. הוא עמד שם בהתבודדות, בשמיים, בדרך לשמיים. הוא התבודד, משה רבנו. אמר לקדוש ברוך הוא, תציל אותי. תראה, הם רוצים לשרוף אותי, אלה מאש. אז בין היתר, הוא פגש את המלאך מיכאל. המלאך מיכאל אמר למשה רבנו, הקדוש ברוך הוא שלח אותי אליך, ללמד אותך את כל מה שתחפוץ. תגיד לי מה אתה רוצה ללמוד, ואני אלמד אותך. אמר לו משה רבנו למלאך מיכאל, תראה, אני רואה שהקדוש ברוך הוא נותן לי תפקיד להניג את עם ישראל. אני לא יודע איך להניג את עם ישראל. משה היה מאוד ענב, הוא אומר, אני לא יודע, אני יודע איך להניג בני אדם. אז אמר לו, תיקח אותי להיכלות של צדיקים שכבר היו בעולם, וצדיקים גדולים, ואני אשאל אותם עצות שילמדו אותי איך להניג את עם ישראל. אז המלאך מיכאל אמר לו, בסדר, אני אקח אותך. ההיכל הראשון שהוא לקח אותו, הצדיק הראשון שהוא לקח אותו, זה היה לחנוך. והתעלה חנוך את האלוקים ולוקח כעינינו. הוא הגיע לחנוך. מי זה חנוך? בעולם הזה זה היה חנוך. והחנוך עלה בשמיים בדרגה יותר גבוהה מאליהו הנביא. עם גופו הוא עלה. אליהו הנביא השאיר את הגוף בדרך. כתוב בחז"ל אומרים, חנוך עלה עם הגוף. מה זאת אומרת עלה עם הגוף? הגוף הפך להיות רוחני. כל כך זיקח את עצמו חנוך, אז אם הגוף יכל לעלות לשמיים. אז משה רבנו הגיע להיכל של חנוך, שם מתואר מה זה ההיכל של חנוך, דברים נוראים מאוד, ואז הוא גילה בעצם שחנוך זה מלאך מתת. עכשיו מי זה מלאך מתת? המלאך שמונה על כל המלאכים. אז חנוך בעצם זכה להיות המלאך הממונה על כל המלאכים. אז משה הגיע לשם, הוא שאל את חנוך, אמר לו, תגיד לי, אמור לי, אתה ילוד אישה, נולדת בשר ודם, זכית להיות ראש כל המלאכים, ממונה על כל המלאכים. איך ילוד אישה זכה למדרגה הזאת? אז אמר לו חנוך, אז אני אגלה לך. אומר לו דבר ראשון, אמר לו, מאוד מאוד דקדקתי, הרי אתם יודעים מה הוא היה חנוך, ממה הוא התפרנס? מה? סנדלר. סנדלר, היה תופר מנהלים, ככה זה כתוב, היה עושה סנדלים. אמר לו קודם כל, מאוד דקדקתי יושר כספי. אומר, הייתי מקפיד לא לקחת מבן אדם שלא בצדק פרוטה אחת. זה דבר אחד. אומר לו, אבל זה לא העיקר. אומר, העיקר מה שעבדתי עליו, כך חנוך אומר למשה רבנו, העיקר מה שעבדתי עליו, זה היה לא לכעוס על אף אדם בעולם. אומר ככה, אומר בלשון הזאת, וכאשר היה הכעס עולה בליבי, אומר, חנוך אומר את זה למשה, כאשר הכעס היה עולה בליבי, הייתי שופך דמעות לפני הקדוש ברוך הוא שיציל אותי מהכעס הזה. אז הוא אומר לו, חנוך, מה שזכיתי להיות ראש המלאכים, בזכות העבודה על מידת הכעס. זה דבר נורא, אתה קורא את זה שעה, קוראים את זה, קראתי את זה עם מישהו, אמרנו, זה כמו שני צדיקים עכשיו, פה בעולם הזה, שתי אנשים מספרים את העבודה שלהם. מי מספר את הדבר הזה? ראש כל המלאכים אומר, איך זכיתי לזה? על ידי העבודה על מידת הכעס. לאחר מכן, יש שם עוד סיפורים, לקח אותו אחרי חנוך לנוח, אחרי נוח לאברהם אבינו, ליוסף הצדיק, והאחרון, הוא לקח אותו לאמרם. הוא לקח אותו לעוד כמה מקומות, אבל המלאך גבריאל כבר לא הספיק לספר את זה לדניאל, כי באו לקחת את דניאל, להוציא אותו מגוף האריות. אז שהוא הגיע לאמרם, אמרם זה אבא שלו, משה הגיע להיכל של אבא שלו, אבא שלו כבר נפטר אז. אז כשהוא הגיע להיכל של אמרם, אז אמרם אמר לו, משה בני, אני יודע למה באת לשמיים. באת לקבל את התורה ולהניג את עם ישראל. אז הוא אמר לו, כן אבא, נכון, עכשיו, אבא, אני רוצה, תלמד אותי, אני הבן שלך. תלמד אותי איך להניג את עם ישראל. אני לא יודע להניג את עם ישראל, אני לא יודע איך מנהיגים. אני יודע איך להניגים, בגלל שאני יודע להניג את עצמי. איך מנהיגים את עם ישראל? אמר לו, אמרם, אמר לו, בני, תראה איך להניג את עם ישראל. שלהתרחק בתכלית הריחוק, אמר לו, לתכלית הריחוק, להתרחק מכעס והקפדה על כל יהודי. וגם אם יכעיסו אותך, וימרדו בך, ויתנו כנגדך טענות, תחמול עליהם ותרחם עליהם. אז הוא אומר לו שמה, אומר בתא שהכעס וההקפדה, הרי זה כתרופות שרופא אליל רוצה לתת לחולים. אבל החמלה, כך הוא אמר לו, זה הלשון של אמרם, שאומר למשה, אבל החמלה, מה שאתה חומל, אומר לו, זה אור אלוקי שמאיר בלבך. כשאדם ירחם על השני, כל רחמים שאדם ירחם על השני, זה אור אלוקי שמאיר בתוכו. הכעס זה עבודת אלילים, הרחמים והחמלה זה אור השם שמאיר בתוכנו. כך אמרם אומר את זה לזה.
הוא אמר לו, תשמע, גם אם ירגיזו אותך, ככה אמרם אומר לו, הם מבינים בכלל מה הם עושים? לקחו מהם את השכל, הם התבלבלו, אז תבין אותם. לכן משה רבנו קיים את זה במסירות נפש. הבין כל יהודי בכל מצב, כי ככה אבא שלו לימד אותו. שמע בני מוסר אביך, ואל תיטוש תורת אמך. הוא לא עזב את מוסר אבא שלו, משה רבנו. אז זה מה שרבנו אומר, העיקר זה לדעת לתקן את המידות שבין אדם לחברו. לתקן את הבחינה הזאת שבין אדם לחברו, ככל שאדם זוכה יותר להתגבר על מידת הכעס, ישמע בזיינו, ידום וישתוק, מבזים אותך, תשמח, תרקוד, אל תרקוד מול הפנים שלו, כי הוא סתם, תצייר אותו, אתה לא רוצה לצייר אותו. אבל אחרי שהוא הלך, מי שצייר אותך, אחרי זה תעשה ריקודים. למה? כל ביזיון שמבזים אותך, אתה יודע איזה מתנות אתה מקבל, וחוץ מזה, צריך לדעת שבכלל לא מבזים אותך. זה רק נדמה לך שמבזים אותך. למה? מה הסיבה? זה בעולם האצילות, הכל יוצא מעולם האצילות ומעולם הבריאה. בעולם, יש עולם האצילות, מתחת לעולם האצילות יש עולם שנקרא עולם הבריאה, ויש שם היכל, שנקרא היכל הכיסא. שם זה כיסא הכבוד. שם הכיסא הכבוד, שם מי שנמצא שם בהיכל הבריאה, רואה את הקדוש ברוך הוא יושב על כיסא הכבוד. אז שמה, לפעמים, יש מלאכים, מימין ומשמאל. מימין דברים טוב על עם ישראל, משמאל, הם קצת עושים לנו בלגן. כל הזמן מקטריגים עלינו המלאכים האלה. לפעמים אומרים דבר טוב על יהודי. לפעמים אומרים דבר טוב על יהודי. ויש שם שיחה טובה. כל אחד מאיתנו דנים עליו שם למעלה. מזכירים אותנו שם מדי פעם בפעם. אחת לכמה שעות מזכירים אותנו שם למעלה. בפרט, הסמך מם, רק רואה איזה טעות קטנה שאנחנו עושים, ישר הוא רץ למעלה לקטרג עלינו. מה לעשות? אם הוא עסוק כרגע פה לשגע אותנו פה למטה, יש לו שליחים, הוא שולח אותם למעלה. אז מיד הם מקטרגים עלינו. מה נעשה כנגד הקטרוגים? צריך לדעת, אדם עשה טעות בעולם הזה, מיד שידבר עם הקדוש ברוך הוא על הטעות הזאת. מיד, מה קורה? עד שהמקטרג עולה למעלה לקטרג עלינו, לוקח לו קצת זמן. יש לו זמן, עד שזה בין חצי שעה לשעה, שעתיים, עד שהוא עולה לקטרג. הוא בא ומקטרג עלינו למעלה, אם אדם כבר, עשה וידוי, דיבר עם הקדוש ברוך הוא, מה אומרים למקטרג? מה באת עכשיו? הוא כבר סיפר לנו את כל הסיפור הזה. זה כבר אצלנו, זה כתוב כבר אצלנו כל הסיפור הזה. תחזור למטה. כל עוד האדם שיש דין למטה, אין דין למעלה. זה כפשוטו, אנחנו מבטלים את הדין למעלה במציאות הזאת. אז יש אחד שנקרא האחד של כיסא הכבוד, ולפעמים גם מדברים עלינו דברים טובים. אומרים, תראה, פלוני, ברוך השם, עשה מסירות נפש, התאמץ. עכשיו, הדיבור למעלה זה אותיות. יש אותיות. זה אותיות רוחניות, אבל יש שם אותיות. האותיות האלה, טבעם, הן שייכות לעולם הזה, הן מתחילות לרדת לעולם הזה, האותיות האלה. יש להם דרך ארוכה. הם צריכים לעבור את כל עולם הבריאה, העולם היצירה, עולם העשייה, עד שהם מגיעים לפה, לעולם שלנו. זה דרך מאוד ארוכה, כתובה. הזוהר אומר שזה ממש הרבה קילומטר לעבור. מה קורה בדרך? האותיות התבלבלו. הם לא הצליחו לשמור על הסדר כמו שהם היו למעלה, למטה הם התבלבלו. עכשיו הם באו לאיזה מישהו, האותיות האלה הגיעו למישהו, זה אותיות עליך, על רובן, עכשיו זה אותיות על רובן. זה באמת משפחים אותו למעלה, אבל האותיות הגיעו בבלבול למטה. אז שימון קיבל את האותיות האלה, פתאום הוא יקבל אור שהוא חייב ללכת לבזות את רובן. למה? כי היה בלבול באותיות, באמת למעלה שיפחו אותך, רק למטה זה ירד בצורה של ביזיון. אז זה יסוד, כל פעם שמבזים אותך, תדע שהם משפחים אותך למעלה. אז תקבל את זה באהבה. עכשיו, תדע, בא אליך איזה חבר, בא אליך איזה אשתך, מישהו בא ואומר לך, תשמע, אתה הכי לא מוצלח בעולם, כל האסון שלי בחיים זה רק שפגשתי אותך, ומי ייתן ולא הייתי מכיר אותך, וכן הלאה, יש לפעמים כאלה דיבורים. מה אומרים לך עכשיו? עכשיו אומרים לך, תשמע, עשית מסירות נפש, היית צדיק, יש לך ציון טוב למעלה, משבחים אותך למעלה. רק זה יתבלבל כשזה ירד למטה. אז זה תמיד צריך לזכור. כל מה שמבזים אותך, תמיד תזכור למעלה משבחים אותך. אם פה משבחים אותך, אתה לא יכול לדעת. או ששיפרו אותך למעלה, או שביזו אותך למעלה. אי אפשר לדעת. זה, לפעמים זה מתבלבל, הדברים. אבל מה שוודאי, ביזו אותך, ודאי שלמעלה שיפחו אותך. זה כלל גדול מאוד. אז זה, כל הדברים האלה, זה נקרא תיקון המידות. תיקון המידות, זה הרבן אומר פה, הדבר הראשון שנפתחים העיניים של האדם, זה שאדם יבין כל החיים שלנו, כל העולם, זה בעצם תיקון המידות. זה הכל לבושים. אדם יש לו עסקים,
אדם יש לו משפחה, יש לו חברה, כל מיני מאורעות שקורים לנו בחיים. מה זה כל המאורעות האלה? סיבות שהקדוש ברוך הוא שולח לנו שנעבוד על המידות שלנו, שנתקן את המידות שלנו. ובעיקר, בעיקר זה בין אדם לחברו. אז קודם כל זה העניין שלא לכעוס, לא להקפיד וכן הלאה. שואל, בעל הסולם שואל שאלה. הוא אומר, בעל הסולם, שאנחנו רוצים לדמות, להתקרב לקדוש ברוך הוא. אבל איך מתקרבים ברוחניות? מה זה נקרא התקרבות ברוחניות? עכשיו, בעולם הזה אנחנו מבינים, אתה לוקח שתי חפצים, אתה מקרב אותם זה לזה. אבל ברוחניות, איך אתה מתקרב ברוחניות? הקדוש ברוך הוא זה רוחניות. איך אתה מתקרב לקדוש ברוך הוא ברוחניות? מה זה נקרא בכלל קרבה רוחנית? מה זה המושג הזה, קרבה רוחנית? אומר בעל הסולם דבר נפלא מאוד. ברוחניות קרבה, פירוש הדבר, שאני מקבל, אני מדמה, מתקרב אליי בתכונות של הנפש שלנו, אנחנו מתחילים להתקרב לתכונות של הקדוש ברוך הוא. כשאנחנו מדמים לקדוש ברוך הוא בתכונות שלנו, בזה אנחנו מתקרבים אליו. מה זה התכונות של הקדוש ברוך הוא? מה זה התכונות שלו? אנחנו אומרים, כל רחום וחנון, ערך אפיים וחסד ואמת, נוצר חסד לאלפים, נושא אהרון ופשע וחטא ונקה. זה המידות של הקדוש ברוך הוא, 13 מידות של רחמים. אם אנחנו מאמצים את ה-13 מידות של רחמים, אנחנו לאט לאט מתקרבים אל הקדוש ברוך הוא. זה דבר אחד. דבר נוסף זה, הקדוש ברוך הוא, כל המציאות שלו הוא נותן לנו. כל הבריאה זה בעצם כל החיים שלנו, כל המציאות של כל העולם, של כל הדורות, של הכל. מישהו חייב את הקדוש ברוך הוא לברוא את העולם? מטובו הוא ברא את העולם. אז לכן, כל מציאות העולם והחיים שלנו בעצם, זה משתלשל וזה נובע מזה שהקדוש ברוך הוא נותן לנו. הוא כולו נתן לנו. אומר בעל הסולם, ככל שאדם יותר בעולם הזה קונה בתוכו את מידת הנתינה לזולת, ככה הוא יותר ויותר מתקרב ומדמה לקדוש ברוך הוא. לכן העבודה שלנו זה העניין של הנתינה. העניין של הנתינה לזולת זה ההתקרבות האמיתית לקדוש ברוך הוא. רואים שלפני שבא משיח צדקנו, היצר הרע מוריד עכשיו הרבה עניין של קבלה. מה זאת אומרת קבלה? שכל התרבות המערבית, הקדוש ברוך הוא יעזור להם לחזור בתשובה, אבל מה זה התרבות המערבית? אני ואני ואני, טוב לי וביס לי ובמבה לי, זה הכל בשבילי. זה כל הזמן פיתויים לאדם, איך אני נהנה. לאדם, שמעתי מהרב, הרב בלנצי, אתה שומע שלאדם בבית יש שתי דלתות, אחד זה דלת הכניסה, השנייה זה הדלת של המקרר. אדם פותח את הדלת של הכניסה, ישר הולך לראות מה יש במקרר. אפילו הוא לא רוצה בשנייה זאת לאכול, אבל בנפש הוא חייב לדעת שהמקרר הוא רואה 13 סלטים, 4 במבות, שוקולדים, גלידות, יש שם גם כמה מארזים של בשר, זה מרגיע אותו, ברוך השם, זהו, ברוך השם. אפשר להישאר פה בבית. אם חסר סלט אחד, זה כבר בלבול לדעת היום. היום אנשים מתבלבלים. זה שמישהו, הייתי באיזה בעיה של שלום בית, אישה אומרת לי, תשמע, הוא לא מביא אוכל הביתה. אמרתי לו, מה, איך אתה לא? אתה לא דואג לאוכל בבית. הוא אומר, מה הכוונה? הבעל אומר לי, מה הכוונה? אין, לא הבאתי אוכל הביתה. הייתי קצת בצמצום כספי, הורדתי ב-17 סלטים, ב-8 סלטים. אז זה מתכוון שלא הבאתי אוכל לבית. אז בדור שלנו אין 17 סלטים, כמניין טוב, גימטריה טוב, 17, אז חסר. אז כל התרבות המערבית, כל התרבות המערבית זה לקבל ולקבל ולקבל. הנקודה של ההתקרבות האמיתית לקדושה זה לשבור את זה. היום יש כזה מושג, בתרבות המערבית יש כזה מושג, מה פתאום אני אתן לו, אני פרייר? אז מה זה פרייר? מה זה הלשון פרייר? באנגלית, חופשי. באמת, תיתן, תהיה פרייר, תהיה חופשי מחבלי היצר הרע, תתקרב לקדוש ברוך הוא. כן, אני רוצה, אדם צריך להגיד כן, אני רוצה להיות פרייר, אני רוצה להיות פרי, אני רוצה להשתחרר מהכבלים של היצר הרע. ככל שאדם נותן יותר לזולתו, ככה הוא יותר מדמה לקדוש ברוך הוא. ואז, זה התיקון, זה מה שרבנו אומר, לך תראה, הייתי לפני כמה זמן, בעוד בעיה של שלום בית, הבעל אומר לי, תשמע, אני צריך לתת המון פה, כל הזמן אני צריך לתת. עבודה, לטפל בילדים, לטפל בזה, לעזור בזה. אמרתי לו, תשמע, תתפוס את זה, תפוס את המציאות הזאת, ותגיד כל יום לקדוש ברוך הוא, 4 פעמים, מזמור לתודה שאתה לך את המציאות הזאת. אתה תודה לקדוש ברוך הוא, אתה לך עבודה של נתינה. זה התיקון של העולם. העניין של הנתינה זה התיקון של העולם. אבל התרבות המערבית, זה אל תהיה פרייר, מה פתאום? וגם זה כל הזמן זה הסיפוקים, כאשר וכל מיני, אז זוכר, אתמול דיברתי עם מישהו, ואמרתי לו,
אתה יודע, כשאני הייתי צעיר, צעיר בין 10, 15, אתם יודעים מה היה? היה חנות מקולת. אתם יודעים מה זה חנות מקולת? אני זוכר שבערך בגיל 15, 16, היה חידוש גדול בעולם, צרכניה. מה זה צרכניה? מחנות מקולת של 2 מטר על 2 מטר, היא גדלה ל-4 מטר על 4 מטר. זה היה אז חידוש בעולם, צרכניה. היינו הולכים בתור ילדים, היה רק סוג אחד. בכל ארץ ישראל היה סוג אחד של שוקולד. מה, סוג אחד, השוקולד הפרה, זה כל מה שהיה. הפרה זה היה ליווה, את הדור שלם זה ליווה. זה השוקולד היחידי שהיה. היום, בכמה שבועות, אשתי אמרה לי, לך תקנה שוקולד לילדים בבמבה. יש לנו אורחים, אני רוצה שיהיה להם בשבת ממתקים. אמרתי, מה הבעיה? אני אלך, אין שום בעיה, אני הולך לקנות. הגעתי לסופר, אני רואה מדף, שלושה מדפים, אבל עמדתי בעיניים, בגובה העיניים היה המדף האמצעי. אני רואה 35 סוגי שוקולד. איזה שוקולד היא מתקבל? איך אני יכול לדעת מכל השוקולד הבא להביא? אמרתי, טוב, אולי בבמבה יהיה יותר נוח. אני עולה למדף של הבמבה, אני רואה 17 סוגי במבה. ישר התקשרתי אליה, אמרתי לה, תשמעי, בואי אל תקלי, אני לא יודע מה לקנות פה. תראי כמה סוגי שוקולד. אז היא אמרה לי, מה אתה, איפה כל השכל שלך? תקנה, מה זה משנה מה? תקנה, תביא הביתה. מה אתה מתבלבל? אז הייתי צריך לראות את זה. 4-5 סוגים, כי אולי זה לא יצא חן ביניהם, זה לא יצא חן ביניהם. אז הכל זה מותרות ומותרות ומותרות. אבל אנחנו צריכים להשתמש בזה, מה שצריך, משתמשים בזה. אבל לדעת העניין של ההתאפקות, העניין של ההתגברות על היצרה, לא להימשך, לא לצלול בתוך כל המותרות האלה, אלא נהפוך, לראות איפה אנחנו יכולים לתת, איפה אנחנו יכולים קצת להתגבר על כל המותרות האלה. ואז רבנו אומר, ואז האדם זוכה, אמרנו עבודה על המידות, ועבודה על הנקודה הזאת של הנתינה, ולאט לאט, זה לוקח זמן, ואז האדם זוכה לאט לאט להפוך להיות, בעצם הוא בונה את בית המקדש, השכינה יכולה לשרות אצלו בתוכו, בתמידות. לכן צריך תמיד לזכור, כי היצר הרע בא ואומר, אתה קצת עשית למען הזולת, זה לפעמים פלא, היה כזה יצר רע, אתה עושה בשביל הילדים שלך, אתה עושה בשביל האישה שלך, בשביל ההורים שלך, זה כבר נראה לי יותר מדי, זה כבר הייתי פרייר, היום זה כבר אני פרייר, עשיתי קצת יותר מדי. נהפוך הוא, צריך לדעת, זה יצר רע. נהפוך הוא, כל הקדושה, כל העניין של בית המקדש, זה העניין של הנתינה. אז שתי הנקודות, זה לתקן את המידות שבין אדם לחברו, והנקודה השנייה זה העניין של הנתינה. ולדעת, לזכור, מה זה העניין של החורבן. בתשעה באב, הזכרנו את זה שבוע שעבר, זה יום החורבן, אנחנו צמים, אומרים קינות, ואבלות על בית המקדש. אבל צריך לדעת, ביום הזה יש את הקדושה הכי גבוהה בעולם. רק מה היא? בהסתרה, בהעלמה. מובא בגמרא, בסוף מסכת מכות, מובא סיפור. ארבעה חכמים, רבן שמעון בן גמליאל, רבי אלעזר בן עזריה, רבי טרפון ורבי עקיבא, עלו, זה היה אחרי החורבן, הם היו בזמן החורבן. רבי עקיבא בעצמו היה בזמן החורבן. אז הם עלו לבית המקדש, להר הבית, זה היה אחרי החורבן. והם ראו שועל יוצא מקודש הקודשים. רבי טרפון, רבן שמעון בן גמליאל, רבי אלעזר בן עזריה, קראו את הבגדים שלהם ובכו. מה עשה רבי עקיבא? ורבי עקיבא היה משחק. כתוב בגמרא, זה בגמרא במסכת מכות, דף כ"ד, שם כתוב, רבי עקיבא היה מצחק. אבל יש הגה בצד, הערה בצד, וכתוב, לא צריך להגיד מצחק, אלא צריך להיות כתוב משחק. כי הלשון המדויקת זה משחק ולא מצחק. זה שתי דברים אחרים לגמרי. שחוק וצחוק זה לא אותו דבר. שתי דברים אחרים, זה כתוב בעץ חיים. רבי נוערי מסביר. אז רבי עקיבא היה משחק. אמרו לו, עקיבא, על מה אתה משחק? אמר להם, על מה אתם בוכים? אז אמרו לו, שועל יוצא מקודש הקודשים, המקום שכתוב בקודש הקודשים, הזר הקרב אליו מות יומת, על זה, ועכשיו שועל יוצא, שועל זה חיית מאה, לא נפקד? אמר להם, ועל זה אני משחק. אמרו לו, למה? אמר להם, יש נבואה. הוא אמר, ציון כשדה תחרש. זאת אומרת שיש נבואה שציון תחרש. אבל יש עוד נבואה, עוד ישבו נערים וסקנים בחוצות ירושלים. אמר להם רבי עקיבא, עד שלא ראיתי את הנבואה הראשונה, ציון כשדה תחרש, לא ציפיתי וחיכיתי לנבואה השנייה.
עכשיו שהתקיימה הנבואה הראשונה, ציון כשדה תחרש, נחרב בית המקדש, עכשיו אני עומד ומצפה כבר בעצם לראות עכשיו בתקומת ירושלים. אמרו לו בלשון הזאת, עקיבא נחמתנו, עקיבא נחמתנו, השם ינחמנו במהרה בימינו. ככה נגמרת הגמרא, מסכת מכות. אז מה נגמר מסכת מכות? השם ינחמנו במהרה בימינו. זה נגמר, זה מסכת מכות, זה כל המכות של כל יהודי, של כל הדורות. זה נגמר, והשם ינחמנו במהרה בימינו. אז אמרנו שם, שעקיבא נחמתנו, והשם ינחמנו. ינחמנו, מה זה ינחמנו? ינחמנו זה יוד, נחמן וב. יוד זה האור האלוקי, וב זה המשכה, ורבנו ממשיך את זה, וזה הנחמה. לכן כל המכות נגמרים ברגע שהם מגיעים לרבנו. לראות שרבנו מתגלה בעולם, אז נגמרים המכות. אבל רבי עקיבא, זה צריך, יש פה שאלה גדולה. יש פה שאלה גדולה. רבי עקיבא אמר להם נבואות. שתי הנבואות האלה כתובות. וכי תנאים לא ידעו את שתי הנבואות האלה. רבי עקיבא חידש להם מה שכתוב בספרי נביאים. זה תנאים, הם יודעים את כל התורה. ודאי שהם ידעו את הנבואות האלה. אז מה הוא חידש להם למעשה? רבי עקיבא. לכן, רבי עקיבא, יש לזה כמה תשובות. לשאלה הזאת יש כמה תשובות. אבל אחד הדברים, רבי עקיבא העיר להם אור גדול. מה הוא העיר להם? הוא אמר להם, מה אתם רואים? לנגד עיניכם, מה אתם רואים? שועל יוצא מקודש הקודשים. השועל זה חיית מאה. אמר להם רבי עקיבא, מה זה שועל? באותיות של כל דבר נרמזים רמזים מאוד גדולים. שועל זה אותיות שין עין למד וב. זה האותיות שועל. שין עין, זה נקרא בספרי הקבלה, זה נקרא סוד ארי חנפין, סוד הכתר. למד וב זה התפארת. כל הנהגת העולם זה נקרא שין עין למד וב. הוא אמר להם רבי עקיבא, העיר להם אור גדול. הוא אמר להם, אתם רואים חורבן. אבל אני אגלה לכם משהו. כשהיה בית המקדש, מה זה קודש הקודשים? המקור של כל השפע, של כל האור, כל הנהגת השם היה יוצא מקודש הקודשים, מתפשט בכל העולם. אמר להם, מה קרה בחורבן? האם הקדוש ברוך הוא לא מנהיג את העולם כמו שהוא הנהיג אותו קודם? ודאי שאין עוד מלבדו בגלות, אין עוד מלבדו בזמן הגאולה. יש בית מקדש, אין בית מקדש, זה אותו דבר. אמר להם רבי עקיבא, רבי עקיבא אמר להם, גילה להם סוד. אמר להם, תדעו לכם. מה ההבדל בין הגלות לגאולה? שבזמן הגאולה אתה רואה איך שהקדוש ברוך הוא מנהיג את העולם. בזמן הגלות הוא מנהיג בדיוק אותו דבר, אבל ההנהגה שלו מתלבשת בחיות מאות. בתוך שואלים זה מתלבש, שואלים זה חיות מאות, זה מתלבש. כאילו חושבים שטראמפ קובע משהו בעולם, פוטין קובע משהו, חמאס, זה כל מיני כוחות בעולם. אמר להם רבי עקיבא, תדעו לכם, זה אותו קדוש ברוך הוא גם בזמן בית המקדש וגם עכשיו. רק עכשיו הוא מתלבש בתוך חיות מאות. אז מה אנחנו צריכים לעשות? זה אומר להם, אתם צריכים לעשות סוד השחוק. מה זה שחוק? שחוק זה גימטריה 414. זה פעמיים אור. צחוק זה אור. שחוק זה פעמיים אור. מה זה אור? אור זה דעת. יש דעת תורה של העולם הזה, זה צחוק. אבל שחוק זה דעת גם של העולם הבא. לראות את ההנהגה של הקדוש ברוך הוא בכל מקום ומקום, ולראות איך הכל לטובה. לכן, מדי פעם בפעם, אדם צריך לקחת כיסא, יש כיסא מתקפל, מיוחד להתבודדות, לקחת אותו לשדה, לשבת בשדה, ולהגיד לקדוש ברוך הוא, עכשיו ההתבודדות, אני עושה 10 דקות התבודדות של צחוק. להתחיל לצחוק. להגיד, מה, למה אני צוחק? אני צוחק על כל הבלבול של העולם. כאילו יש פה איזה עולם, כאילו יש פה איזה מציאות, יש פה כוחות בעולם. אין עוד מלבדך. אני צוחק על כל הבלבול הזה. אבל אתה רואה כסף, ממון, השפעות, זה שואלים שיוצאים מקודש הקודשים. כוונה שהקדוש ברוך הוא מתלבש בתוכם כדי להנהיג את העולם. למה הוא עושה את זה? כדי שנתקן את החורבן. מה זה התיקון? בבחינה הזאת, מה זה התיקון של החורבן? שנבין שאין מציאות כזאת בכלל. זה הכל תיאטרון. כל העולם זה כזה הצגה של הוליווד, זה הכל הפקה של הוליווד, כל העולם הזה. היצר רע הוא במאי מספר אחד בעולם, קיבל כבר 4 אוסקר על התיאטרות שלו, על כל ההצגות שהוא עושה. הבירור שלנו זה לראות איך כל העולם זה בעצם שואלים, זה הכל שואלים, זה הכל כוחות של הקדוש ברוך הוא שמתלבשים בעולם הזה, נראה לך, וואו, איזה עוצמתיים הם, תראה, יש להם המון, יש להם השפעה, אבל אתה תלך, רק תלך, תשאיר לקדוש ברוך הוא, תתבודד, תגיד זמירות, שירות, תשבחות, תפילה, תראה איך אתה מבטל אותם. הכל זה הביטול הכי גדול שלהם. ולאט לאט מתחיל להתגלות לאדם סוד השחוק. זה מה שאמר להם רבי עקיבא. רבי עקיבא גילה להם את סוד השחוק. גילה להם את זה, איך
כל השואלים שאנחנו רואים מסתובבים בעולם, זה הקדוש ברוך הוא בעצמו. זה שין עין למד וב מתלבשים בתוך, בכל הבחינה הזאת. שרבנו נסע מברסלב לאומן, וכידוע, לחמישה חודשים לפני פטירת רבנו, הוא עזב את ברסלב ונסע לאומן. בדרך, כשרבנו נסע בדרך, הוא גילה לרבי נתן, רבי נתן היה איתו בקרקרס של הסוסים, והוא גילה לו הרבה סודות של גאולה. רבנו גילה את זה לרבי נתן. אחד הדברים שרבנו אמר לרבי נתן, אמר לו, תראה, הכינו להם בית, לרבנו הכינו בית באומן. אז היהודי שהכין להם את הבית, שנתן להם את הבית שלו, קראו לו נחמן נתן. אז רבנו אמר לו, תראה, אמר לו, נחמן ונתן עושים לנחמן נתן. ועכשיו נחמן ונתן צוחקים על העולם. ככה רבנו אמר לרבי נתן. אז זה, תמיד היו מביאים את זה בברסלב, שיש כזאת בחינה, שתמיד צריך לזכור. אחרי כל הבלגן, אחרי כל הצרות וכל מה שעובר עלינו, אבל צריך לזכור, תמיד יש בחינה, נחמן ונתן צוחקים על העולם. תדע לך, לפעמים רבנו יושב וצוחק. אתה בא אליו, אתה בא אליו בולבל לגמרי, ואתה אומר, רבנו תציל אותי. רבנו מציל, עוזר, אבל לפעמים הוא גם צוחק עלינו. זה הוא צוחק עלינו, למה הוא צוחק עלינו? רבנו אומר לנו, מה אתה לוקח את זה יותר מדי ברצינות את הכל? זה רק שואלים שמסתובבים פה, שהכל זה הקדוש ברוך הוא בעצמו מתלבש בתוך השואלים. רבי עקיבא ידע את הסוד הזה. רבי עקיבא ידע, למה הוא ידע את הסוד הזה? כי רבי עקיבא זה הצדיק שמאיר לעקבית עד המשיכה. לכן הוא נקרא עקיבא. מה זה עקיבא? עקיבא זה עקב יוד. מה? מה זה מסתיים? שואלים שאלה, זה מסתיים באלף או בי עקיבא? גם וגם. לפעמים ככה, לפעמים ככה. לכן שתיהם נכונים. רבנו ארי אומר כך, למה שתיהם נכונים? יוד א', פרשת השבוע, תפוס, פרשת דברים, שהגרה בשבוע לגב כתוב, 11 יום מחורב. מה זה 11 יום מחורב? 11 סימני הקטורת. זה כל כוחות הקליפה, זה נקרא יוד א', כוחות הקליפה, סימני הקטורת. בקטורת, שאנחנו אומרים בבוקר את סימני הקטורת, אנחנו מוציאים מ-11 קליפות ניצוצי קדושה. זה המור וקציעה שבולדנרת וחרקום, זה ניצוצות קדושה שנמצאים בתוך 11 כוחות התאומה. 11 יום מחורב, פרשת השבוע. ויוד קי, שקודמים את זה עם ה', אם קודמים את זה א', זה עקב יוד א', וכשקודמים את זה עם ה', זה עקב יוד קי. שניהם אמת. מה זה שתיהם אמת? שרבי עקיבא זה הצדיק שממשיך ליוד א' סימני הקטורת, ליוד א' זה הכוחות התאומה בדור האחרון, דור העקבית הדמשיכה, לכן הוא נקרא על שם העקביים, מה הוא ממשיך? יוד קי. מוכין, יוד קי זה יוד קי של שם הוויה, זה חוכמה ובינה, הוא ממשיך להם אורות בבחינות של חוכמה ובינה. לכן רבי עקיבא ידע, יש עבודה, מה שדיברנו כל הזמן, אבל בד בבד יש גם עניין שרבי עקיבא היה משחק. היה משחק זה לדעת, אנחנו צריכים לתקן את העולם, אבל בד בבד לא לקחת את העולם יותר מדי ברצינות. יש בחינה שלפעמים האדם צריך, ככה קצת לקחת כיסא, פשוט קצת לצחוק. לדעת יש בחינה שנקראת נחמן ונתן צוחקים על העולם. אז זה כתוב, יושב בשמיים משחק למה. משחק, לשון שחוק. שיש בחינה שהקדוש ברוך הוא שוחק. על מה הוא צוחק? על ההטייה הזאת שאנחנו חושבים שיש מציאות באמת נפרדת מהקדוש ברוך הוא בעולם. לפעמים צריך לצחוק על הדבר הזה. להגיד לקדוש ברוך הוא, אני רוצה לספר לך בדיחה. לקחתי את המציאות הזאת יותר מדי ברצינות. אתה יודע, היום חבר שלי בא וצייר אותי. האשתי דיברה איתי לא יפה, הילדים שלי לא הביאו ציון טוב. צריך לבוא להתבודדות, להגיד לקדוש ברוך הוא, אני רוצה לספר לך בדיחה. אתה יודע, לקחתי את זה יותר מדי ברצינות את הדבר הזה. ולהתחיל לצחוק, זה נחמן ונתן, צוחקים על העולם. לפני 4 שנים, הילדית שלי באומן, זה היה בראש השנה באומן. הוא טיפוס בעייתי מאוד, הילדית שלי. אם הוא לא מסתדר באיזשהו מקום, הוא רוח ומחפר עבון על המקום הזה. הוא כזה טיפוס, לא שגרתי, טיפוס לא שגרתי. הוא בא ואומר לי, תשמע, אין לי חיות פה, אני לא יודע, אני בא לציון, אני לא מצליח, לא יוצא לי דיבור מהפה. עכשיו, אני יודע שהוא בעייתי, החבר שלי. אני חייב להגיד לו משהו, אני לא יודע מה להגיד לו, באמת זה, הוא בעייתי, הוא לא הרגיש חיות 4 ימים, אני יודע לאן הוא יכול ללכת, יכול לנסוע לקייב עכשיו, לאיזשהו מקום, לאיזה מועדון בקייב, זה טיפוס כזה. אז אמרתי לו, אתה יודע מה? תשמע, אני מציע לך כזה דבר. עכשיו אתה הולך להתבודד בציון, לך תספר לרבנו בדיחות. אני יודע שהוא אוהב בדיחות הילד שלי. לך תספר לרבנו בדיחות. אמר לי, מה זאת אומרת? מה, איזה התבודדות זאת? תספר לרבנו בדיחות, אתה לא נעים לי.
אמרתי לו, תשמע, כל היום באים רק מספרים לרבנו על צרות, מבקשים לנו ישועות. תשמע, תעשה תפילה מיוחדת, לך ספר לרבנו בדיחות. אמרתי, תשמע, זה מותר? אמרתי לו, מה זה מותר? בשבילך זה מצווה עכשיו. אמרתי, אני יודע, אני יודע, אם לא יהיה לו התעוררות של הלב, אני יודע לאן הוא יגיע, הבן אדם הזה, זה מסוכן, הוא בן אדם מסוכן. אבל אז, אבל אמרתי, אבל לא יודע מה יהיה מזה. אני שלחתי אותו, לא ידעתי מה יהיה מזה. ברוך השם, הוא חזר אליי אחרי כמה שעות, הוא אומר, תשמע, אני רוצה להגיד לך, מאז שהגעתי לרבנו, לא היה לי כזה אור אצל רבנו. אמרתי לו, מה קרה? אמר לי, תשמע, לקחתי כיסא, ישבתי שם בפינה, ערב ראש השנה, ומה, שלושה לפני זה, התחלתי לספר לרבנו בדיחות. אומר, אתה יודע, אני פתאום התחלתי להתגלגל מצחוק מהבדיחות שלי, ואני מרגיש שגם רבנו צוחק יחד איתי. אומר, אתה יודע מה זה עשה לי? קיבלתי כזה אור, עשיתי שם איזה שעתיים התבודדות עם האור הכי גדול. אז זה הבחינה שצריך לדעת, אנחנו כן רצינים, אנחנו כן רוצים לקחת את החיים באחריות. אבל לפעמים היצר הרע בא, עושה אותך כבד כזה, רציני מדי, אז תדע, זה הזמן שרבי עקיבא היה משחק. היה רואה שועל, כאילו הכל הרוס, הכל חורבן, הכל זהו, שום דבר לא מצליח, שום דבר לא הולך. קח כיסא, תשים את הכיסא ככה בצד, תתחיל לצחוק, תגיד, נחמן ונתן צוחקים על העולם, אני מצטרף אליהם, אני עכשיו צוחק על הכל. צוחק על כל המציאות, צוחק על הכל, ומזה הם מקבלים כוח לא לקחת את הדברים יותר מדי ברצינות. האנשים לא יודעים את זה, מה קורה? עכשיו יש איזה בעיה, אדם לא יודע שצריך קצת לצחוק גם, צריך לקחת את זה בכלילות, אדם לוקח את זה ברצינות, יומיים, שלושה, ארבעה, אחרי שבועיים כבר צריך כדור הרגעה, הוא חייב כדור הרגעה, אחרי חודש כבר זה סדרה של כדורי הרגעה, היום 85%, מי שאומר לי כבר קרוב ל-90%, רק משתמשים בתרופות הרגעה בארץ, זה טבעי, הומופתי, כימי, זה כולם הולכים עם הרגעה היום, וכולם למה? כי היצר הרע אומר לאנשים, תיקחו את הכל ברצינות. לוקחים את הכל ברצינות, נשברים מזה. וזה מגיעים למשברים מזה. אז לוקחים את כל הכדורים, מעשנים, הכל. רק להרגיע את הנפש. רבנו אומר, מה אתה עושה? קח כיסא, תצחוק. תצחק, אתה לא רואה שזה בדיחה? אתה לא מי שעובדים עליך? כל זה. אדם יעשה את זה, פתאום הוא רואה איך שהכל מתחיל לחייך אליו גם כן בחזרה. זה פלא גדול הדבר הזה. אתה לא לוקח ברצינות, פתאום הכל מתמתק. כל מסתדר, לא רצון שנסתדר. רק מחילה, הודעה, רק הודעה. דבר ראשון, אני רוצה להזכיר, לפני שבוע או שבועיים הזכרנו את זה, העמותה פתחה משרד שידוכים. כל מי שרוצה, מעוניין, יודע מישהו שצריך את זה, אפשר להתקשר למשרדי העמותה, המספר שיש על הדיסקים, ושלוחה 4 מגיעים למשרד שידוכים. זה דבר ראשון. דבר שני, עוד דבר. מה? כן, כן. רוצה להגיד לכם משהו, לספר לכם. פגשתי אחד הרבנים בירושלים, יהודי מאוד חשוב, תמיד חכם מאוד חשוב, סיפר לי, פגשתי אותו אתמול בבוקר, ואמר לי ששבוע שעבר היה אצל הרב, אצל הרב ברלנד. אז הרב סיפר לו שפתחנו את העמותה הזאת, הוא אמר לו את המשרד שידוכים, הרב אמר לו ככה, הוא אומר, עיקר הגאולה עכשיו תלוי שכמה שיותר שידוכים יהיה. הקדוש ברוך הוא מחכה, תתחתנו, המשיח רוצה כבר לבוא עם זה, לסוגות נישואים. מה? לא שומע. מה? מה? בסדר, בית המקדש השלישי. רגע, עוד הודעה אחת, עוד הודעה. מי שמעוניין בשינה או באוכל לראש השנה, גם שיתקשר למשרדים ויפנו אותו. ומי שזוכר, אנחנו אוכלים ביחד, יש לנו חדר אוכל אצל שיינר. אז כל מי שמעוניין בזה, בשמחה יכול להצטרף לזה. שבוע הבא יש שיעור? שבוע הבא לא, זה מוצאי תשעה באב, עוד שבועיים.